ערב טוב לכולם, שבוע טוב. אנחנו נדבר היום בכמה עניינים, כיוון שאנחנו מדברים לבנות של מדרשייה, אז במילא ננסה לנווט את השיעור לעניינים שנוגעות לכם, לבנות. אז קודם כל תדעו לכם דבר אחד, שבדור הזה, ברוך השם, יש הרבה ישיבות בעולם. הרבה ישיבות, ישיבות לבנים, כל הגילאים, אפילו הגילאים מבוגרים, אברכים, משקיעים בזה המון כסף בישיבות. מיליארדים הולכים לישיבות, כל הנדבנים רוצים להשקיע בישיבות, הכל טוב ויפה. כשמגיע למדרשיות, זה לא בדיוק אותו דבר, אין הרבה מדרשיות, אפילו לא אחוז מכמות הישיבות שיש בעולם. והמדרשיות שיש רואים במפורש ממש, ואני אומר לכם מניסיון של 21 שנה של עבודה, שבזה השטן משתדל יותר מהישיבות, אפילו יותר מהישיבות. כמה שהשטן נלחם בבני התורה, זה ברור, תמיד הוא מסית עליהם, או את החילונים, או את הממשלה, או כל מיני צוררים, כל מיני המנים למיניהם. השטן עושה את שלו, או שקשה להשיג כסף, וישיבות לפעמים מתמוטטות כלכלי, חס ושלום. כל זה אנחנו יודעים. לא הרבה יודעים שמגיע למדרשיות, השטן נלחם עוד יותר, כדי שלא יהיו מדרשיות. כדי שהבנות, בנות ישראל, לא יהיה להם את מה שבאמת הן צריכות כדי להכין אותם לחיי הנישואים. וממילא השטן, באבן אחד, הורה כמה ציפורים. למה? כי כשמתחתנים עם בחורה צדקת, שיש לה איזה שנה, שנתיים, שהיא הייתה במדרשייה לפני שהגיעה לחתונה, היא עברה שיעורים באופן קבוע, עם חיה, עם בנות דתיות, נתנו לה את ההשקפה הנכונה, למרות שהתנאים אף פעם הם לא טובים. גם בישיבות לא מלקקים דבש, כן? התנאים הם אף פעם לא טובים. לא משנה איפה זה, באמריקה, בישראל, באירופה, בכל המקומות האלה, מקומות ציבוריים, התנאים הם לא מה שכולם מצפים. אז ממילא גם ככה קשה מבחינה פיזית, מבחינה חומרית קשה. קלחת זה לא 100%, מטבח זה לא בדיוק בבית שהיא גדלה עם ההורים, אני יודע מה, אולי אין דמי כיס, אולי כל מיני דברים, קשה בעבודה, לפעמים קשה גם למצוא עבודה, לשעות היום, ובקיצור עוברים ניסורים כל אחת לפי מעלתה, כן? אז ממילא קשה כבר מבחינה נפשית קשה. עכשיו גם צריכים להתכונן עם כל העניין הזה של הלימודים, של ההכוונה, עד שמגיע יום החתונה. אבל אחת כזאת, שהיא מגיעה למצב כזה שהיא הולכת להתחתן אחרי שנה, שנתיים במדרשייה, לפעמים יותר אפילו, ממילא הסיכויים שהיא קודם כל היא תתחתן עם בחור ירא שמיים הם גבוהים מאוד, כי היא לא תרצה סתם פרחח, איזה פושטק. זה לא שייך בכלל, מבחינה אידיאולוגית, מבחינה רוחנית, זה לא שייך. יציעו לה איזה פושטק כמו שהיה לפני שנתיים, שלוש, לפני שהיא באה למדרשייה, אז היא ודאי לא תרצה לשקול אפילו, לא משנה מי זה, כן? קודם כל היא רוצה איזה אחד שהוא בן תורה אמיתי, ירא שמיים, בעל מידות. ממילא כששמים אדם כזה ובחורה כזאת שעבדה על עצמה, אם זה במידות, אם זה בלחיות עם אנשים, צריך לעבוד על המידות, אין ברירה. ואם זה בקדושה, ומחברים אותם ביחד, זה עולם ומלואו, זה דבר ענק בשמיים, ענק. שלוקחים צדיק וצדקת ומזווגים אותם בשמיים, וממילא יהיו להם נגיד 10 ילדים, 8 ילדים, לא משנה ככה. ואחרי דור שניים זה כבר יגיע למאות של צדיקים בני תורה. זה דבר שהשטן רועד ממנו. אז השטן אומר, נכון, אני נלחם בישיבות, אני מנסה להחליש אותם, אבל היהודים המקשן, לומדים תורה, הנה בכל זאת רוצים ללמוד בכל מחיר. לומדים תורה, תודה רבה. לומדים תורה, אבל אני אעשה להם תרגיל. מה התרגיל? אני אגרום שלא יהיו בנות מתאימות. הבנות לא יהיו ברמה. ממילא גם הבחור הצדיק הזה ירצה להתחתן, אין לו עם מי להתחתן. כל בחורה שהוא יוצא לשידוך, היא מדברת איתו על שטויות, על פסמים, על המול, על הקניון, אני יודע, על כל מיני דברים, על הדוגמנית ההיב, על הטיפש האהוב, על השחקן השלישי. היא חסרת שכל, אין לה הרבה בתוך הראש. אז ממילא האחד הזה הוא מתייאש כבר. אז גם הוא נופל, אומר, תראה, אני פה בישיבה כבר כמה שנים, ולא הביאו לי עוד בחורה אחת נורמלית על רמה. זה מה שנקרא באנגלית, זה נקרא באנגלית over-qualified. לפעמים אתה over-qualified, מה פירוש בעברית?
שאתה יותר מדי טוב, אז אין את מי להביא לך. זה גם בעיה, להיות, למשל, הרבה פעמים באמריקה, אדם בא לרעיון עבודה, ורואים את הרזומה שלו, ורואים איזה עבר מפואר יש לו וזה, אז אומרים לו, תראה, אדוני, אתה אדם כמוך מתאים לחברות רציניות, לא לחברה קטנה כמו שלנו, אנחנו לא יכולים לתת לך מה שמגיע לך. אז הוא הולך מחברה לחברה, מחברה לחברה, בסוף אין לו עבודה. שלוש שנים הוא רעב ללחם. ויש עוד סיבה. מה הסיבה? זה שמראיין אותו, הוא אומר, אם אני מכניס אותו לחברה, תוך שנה הוא זורק אותי מפה ונהיה מנהל במקומי. זה דואג על עצמו. אז ממילא להיות אובר קואליפייד, לפעמים גם זה מסוכן. אז זה מה שהשטן אומר. השטן אומר, אני לא צריך להרוס גם את הגברים, גם את הנשים. מספיק שאני אגרום שיהיה מצב כזה שאף בחורה לא תבוא לנישואים מוכנה, לא מבחינה נפשית, לא מבחינה אידיאולוגית, לא מבחינה רוחנית, לא מבחינה דת, לא מבחינה דרך ארץ וצניעות וכו'. ממילא הרסתי את כל עם ישראל. והרי יודעים שאישה בתורה, בגמרא, אף פעם לא תראו שאומרים אשתו, תמיד אומרים ביתו. איך קוראים לאישה? החכמים, שהיו רוצים לדבר על אשתו של מישהו, היו אומרים ביתו. מה אכפת להם מהבית? לא מדברים על הבית עכשיו, מדברים על, על הבסיס של הבית, שזה האישה, אישה בונה, אישה הורסת. כן? שלמה המלך אמר, מצא אישה מצא טוב, והחילונים עשו מזה בדיחה, לא מצא עוד יותר טוב. לצערי הרב, בדור שלהם, בצורה שהם חיים, הם צודקים. לא מצא עוד יותר טוב, כי אם מצא יהיה רק עבירות, מה יהיה מזה? אבל בעולם שלנו, חס וחלילה להגיד כזה דבר. אפילו בצחוק אסור לומר את זה. אלא אדם בלי אישה הוא לא מושלם. אדם שאין לו אישה הוא לא מושלם, הוא לא הגיע לשלמות שלו. הוא חייב שתהיה לו אישה. קודם כל מצילה אותו מן החטא. אז עכשיו אין דומה תורה שאדם לומד עם חטאים לתורה שאדם לומד בלי חטאים. אין מה להשוות. זה גמרא מפורשת. אז זה א', דבר שני, מי יגדל את הילדים שלו? יהיה לו ילדים, מי יטפל בהם? הקדוש ברוך הוא שם את המשימה הכי קשה והכי חשובה ביד הנשים. לגדל את הילדים זה העתיד של עם ישראל. כן? לכן הקדוש ברוך הוא אכפת לו מאוד מהמשימה הזאת שהדור הבא, כשכל הזמן הדור הזה יכשיר את הדור הבא, והוא שם את זה ביד הנשים. זה לא דבר של מה בכך. זאת אומרת, האישה בעצם, אם היא טובה, ממילא הכל יהיה טוב. היא מקימה את בעל התפילות, היא תומכת, לא, היא תומכת בו בשעת צרה, מצילה אותו מהחטאים, מביאה לו נחת רוח, אוכל טוב, ישן טוב, מטפלת בכל מה שצריך. כאן היה איזה רב אחד פה, הוא היה פעם גר במונזי, הוא היה צדיק רציני, היה לו עירת שמיים במדרגות גבוהות מאוד. ולא עלינו, אשתו מסכנה, היא הייתה מנהלת של בית יעקב פה במונסי, והיא קיבלה את המחלה הארורה, ונפטרה בסופו של דבר. הייתה לה כאן לוויה, לדעתי, היו שם מעל 1,000, אולי 2,000 איש אפילו יותר, יותר אפילו מ-2,000 איש, כל התלמידות שלה מכל השנים, וכל מיני אנשי העיר ורבנים, הייתה כאן הלוויה, 1,000 שיעורי מוסר, לא יעוררו את האדם כמו הלוויה שהייתה לה, רק מההספדים שהיה עליה. וממילא אחרי שנסתיימה הלוויה וכו', אני הייתי אז מיודד עם בעלה, הוא גם אחר כך הלך לארץ, הוא נהיה ראש ישיבה חשוב מאוד בארץ. תלמיד חכם עצום. אז הוא, הייתי מיודד איתו, ואחרי הלוויה כמה ימים הוא מטלפן לי, הוא אומר לי, אני חייב לפגש איתך, אני צריך עזרה. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, אני צריך הלוואה של 2,000 דולר. ככה הוא אמר, אני צריך הלוואה של 2,000 דולר ודחוף. אמרתי לו, פלטי, אמרתי לו, מה קרה? איך הגיע למצב כזה, כאילו? אז הוא אמר לי, אמרתי, טוב, תבוא אליי הביתה, נדבר. הוא הגיע אליי הביתה, ואז הוא סיפר לי כמה דברים, זה שיחה שאני דיברתי איתו, לא האמנתי שבחיי אני אשמע כזו שיחה מאדם בדור הזה, אבל הנה אני מספר לכם את זה בדיוק כמו שזה היה. הוא אמר לי, תשמע, עכשיו אשתי נפטרה, אחרי 30 שנה שהיינו ביחד. אני מעולם לא נכנסתי לחנות. מעולם היא לא ביקשה ממני, לך תקנה לי, לך תביא, תעזור לי, תיקח את הילד לבית ספר, לגן. היא אמרה לי, אני תפקידי לעשות הכל, ואתה תפקידך כל היום ללמוד תורה ולהתפלל, וזהו. לא רוצה שתתעסק בשום דבר אחר. אומר לי, 30 שנה לא נכנסתי לחנות, לא סופרמרקט, לא בגדים, כלום, אני לא יודע איך נראית חנות. מעולם לא ראיתי איך נראה צ'ק, מה יש לנו בחשבון, היא עבדה. היא פרנסה את הבית, טיפלה בילדים,
חמש שנים מתוך ה-30 שנה הייתי בעליית גג. ישבתי כל היום וכל הלילה למדתי תורה, לא יצאתי, הייתי מנותק מהעולם. שאלתי אותה מדי פעם מלמעלה, תגידי, מסתדרים אנחנו? יש כל מה שצריך, אנחנו בסדר? היא הייתה תמיד אומרת, הכל 100% כמו שעון. רק כשירדתי הבנתי שאנחנו חודשים בפיגור במשכנתה, והיא עושה שמיניות באוויר רק כדי לשרוד. היא אף פעם לא הטרידה אותי. אומר עכשיו שהיא הייתה גוססת, שהייתה גוססת עכשיו בימים האחרונים, באתי לשבת לידה בבית חולים, אמרה לי, מה אתה עושה פה בטלן? לך ללמוד. אז אמרתי לה, מה זה? זה מחויבות של הבעל, לתמוך באשתו במצב כזה וכו'. אז היא אמרה, מה אתה תומך בי בזה שאתה יושב פה? לך תלמד, לפחות משהו טוב יהיה. זאת אומרת, אפילו ברגעים הכי קשים, לא אכפת לה היה כלום מעצמה, רק שילמד תורה. תראו, זה בדור שלנו, אבותיי, זה בדור שלנו. המעשה הזה שהוא בא אליי הביתה, אז אני הייתי גר בבית הקודם, זה היה בערך לפני 13-14 שנה. תראו פה במונסיטי, שכולם מכירים אותה. מה רואים מכאן? שאישה יכולה להגיע אפילו בדור הזה למדרגות גבוהות מאוד. אין לי בכלל ספק שהצדקת הזאת בזמן שהיא נפטרה, היא הצילה אלפים ממוות. כי הקדוש ברוך הוא כותב את השושנים, דודי ירד לגנו ללקוט שושנים, כתוב. שהקדוש ברוך הוא במקום של הרבה קוצים, משמע אנשים חסרי תוכן, חסרי רמה, הוא מוציא את השושנה והיא מחפרת על כל השאר. כל ישראל ערבים זה לזה. אבל הנה לכם דוגמה לאיזה מדרגה אישה יכולה להגיע. כל התורה שלו, כל מה שהוא לימד, כל זה שהיה ראש ישיבה פה וראש ישיבה שם וכו', זה כל זה היה שלה. כמו שרואים במעשה של רבי עקיבא בגמרא, 24 שנה, 24 אלף תנאים, קטן שבהם מחיי מתים, והכל רבי עקיבא אמר להם, הכל, הכל, הכל שייך לה. זאת אומרת, רואים כאן שאישה יכולה לעבור את הגבר בהרבה בעולם הזה. לא כמו שחושבים. הרי בברכות השחר מברכים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא עשה אני אישה. אז אנשים ישר נפגעות, במיוחד הפמיניסטיות. כואב להם מאוד שאומרים, אז הן מתעצבנות, אז הן אומרות, למה יש כזו ברכה? זה גזענות. אז באמת, מה הסיבה? הרי זה הולך לפי הסדר, זה הולך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא עשה אני גוי, שלא עשה אני עבד, שלא עשה אני אישה. נכון? זה הסדר. מה אתם חושבים, זה מקרה? למה יש את הסדר הזה? גוי, עבד, אישה. גוי, יש לו רק 7 מצוות בני נוח לשמור, והוא לא לומד תורה, אסור לו ללמוד תורה. אז קודם כל זה הכי גרוע. לא בגלל שהוא רע, גוי. יכול להיות איוב, נביא. עדיף עלינו, בעיני השם. אבל זה לא משנה. עכשיו, לא מדובר עכשיו, זה גוי, זה שפל, אני יודע מה. לא, מדובר אפילו על הגוי הכי, הכי צדיק שיש בעולם. שאומר שמצוות בני נוח, חסיד, חסידו אומות עולם. עצם זה שאסור לו ללמוד תורה, כתוב במסכת סנהדרין, עמוד נון ט' כתוב, נון ח' נון ט', גוי ששמר שבת חייב מיטה, גוי שלמד תורה חייב מיטה. זאת אומרת, זה עד כדי כך עבירה בשבילם, שאסור להם אפילו ללמוד תורה, ואסור להם לשמור שבת לגויים. שאר הדברים יכולים לעשות. אבל זה שני אלה, עד כדי כך חייב מיטה כתוב, לא סתם. אז ממילא אנחנו מברכים שלא עשה אני גוי, ברוך השם, אין לי את העונש הזה שאני לא יכול ללמוד תורה. אחר כך עוברים לעבד. מה זה עבד? זה אחד שהיה גוי. קנו אותו בשוק. החוק מחייב לגייר אותו מיד. מגיירים אותו. עכשיו מגיירים אותו, איזה מצוות הוא שומר? הוא הרי גבר. אז איזה מצוות הוא היה אמור לשמור? כמו גבר, לא? תפילי, תלים, מניין, כל הדברים האלו, כן? לא. אמנם אתה גבר, אבל כיוון שאתה עבד, כיוון שאתה עבד, הדין שלך הוא כמו של אישה. מה פירוש אישה? אישה היא פטורה ממצוות עשה שהזמן גרמם. מה פירוש? יש מצוות שהזמן גורם אותם. מגיעים לזמן מסוים, נכנסנו לחיוב של אותה מצווה. נכון? למשל חגים. למשל כל מיני מצוות כאלה, מצה, שזה דווקא ביום מסוים. סוכה, שזה דווקא 7 ימים, 8 ימים, כן? ממילא רואים שבזמן שמגיע זמן מסוים, מתחילה המצווה. תפילין זה רק ביום. לכן גבר, כל הדברים שמפרק זמן מסוים עד פרק זמן מסוים, כל המצוות האלה, הקדוש ברוך הוא פטר את הנשים. למה?
כיוון שאישה יש לה מחויבויות שהן כל הזמן, ילדים, בישולים, ניקיונות, בעל, סידורים. איך אפשר שיש לך כל כך הרבה עבודות באופן קבוע שזה לא נגמר לרגע? יום, לילה, הנקה, לידה, גידול ילדים, החלפת חיתולים, רץ לרוץ לסופרמרקט, לבשל. איך אפשר עכשיו פתאום ללכת לתפילות במניין? איך אפשר עכשיו פתאום להניח תפילין בזמן שהיא עכשיו היא עסוקה בכל מיני דברים? הזמנים הם לא מתאימים. מילא אם הייתה יכולה לעשות את זה מתי שיהיה לה זמן, נו. אבל כיוון שזה עכשיו דווקא. וקריאת שמה למשל. היא עכשיו יש לה 3 שעות זמניות בבוקר להגיד קריאת שמה, אבל זה שעות שמקימים את הילדים ומלבישים אותם ומבשלים להם ושולחים אותם לבית לישיבה וכו'. אז כל הדבר הזה, אז עכשיו יש לה ראש להתרכז בשמה. ומילא הקדוש ברוך הוא, הוא לא בא בטרוניה לאדם שהוא אנוס. אנוס רחמנה פטרי, יש כלל. מה שאדם אנוס, הוא פטור מן העונש, פטור מן החיוב, פטור מן הדין. אז ממילא כשבחור פטר את הנשים, אז ממילא שאנחנו עכשיו מביאים עבד והופכים אותו בעצם לאישה, משרת, עובד, מנקם, מסיע את הילדים, מביא אותם, מחזיר אותם, חורש בשדה, כל מה שאומרים לו חייב לעשות. אז ממילא יש לו דין כמו של אישה, איך ייתנו לו עכשיו להתפלל וללמוד תורה? הוא צריך לעבוד, אז הוא לא יכול. אז ממילא עבד יש לו את כל המצוות של אישה, חייב לשמור שבת, הוא חייב לאכול כשר, יש לו מצוות, זה לא שאין לו. אבל אמנם אישה, אמנם היא לא חייבת בתלמוד תורה, אבל אישה שלומדת תורה מקבלת אז שכר, לא כמו גוי. גוי אסור לו ללמוד תורה. אז התחלנו, ברוך אתה השם שלא עשה אני גוי. אישה, אמנם היא לא מחויבת, ואם היא לא תלמד, לכאורה אין לה עונש, אבל אם היא תלמד, יתקבל שכר. תקבל שכר פחות מהגבר. למה? מי שמצווה ועושה, שכרו יותר גדול ממי שאינו מצווה. לכאורה זה צריך להיות הפוך. זה צריך להיות הפוך. אם בן אדם מתנדב לעשות מה שהוא לא חייב, לא מגיע לו יותר, יש לי חנות. יש לי פועל שאני משלם לו לבוא לעבוד. הפועל עובד, ויש עכשיו איזה בן דודה, איזה אחיין, שבא וראה שיש הרבה עבודה, והתנדב לעבוד כמה שעות בחינם, לעזור לדוד. את מי הבעל הבית מעריך יותר? את הפועל שמקבל כסף והוא בא בשביל הכסף, או את זה שהתנדב? נכון? אלא מה? כשזה מגיע לתורה או למצוות, יש את היצר הרע. והיצר הרע, ככל שאדם יותר מצווה, היצר הרע יותר מטריד אותו. ממילא גבר שמחויב בתלמוד תורה, יש לו יצר הרע גדול מאוד לא ללכת וללמוד. אישה שאין לה חיוב, יש לה פחות יצר הרע לא ללמוד. להפך היא נהנית, יש נשים כל היום מקשיבות לקלטות, כל היום וכל הלילה ונהנות, והבעל כבר, אני כבר קרא לי מאות פעמים עד היום, שומעים? מאות פעמים עד היום שבאו אליי בחורים, אומרים לי, שמע, אתה הורס לי את השלום בית. אני אומר להם, למה? חס וחלילה, אני אפילו לא מכיר אתכם. אומרים, לא, לא אתה. אבל אשתי מהבוקר ועד הלילה, כל היום וכל הלילה שומע דרשות. אני מגיע הביתה, היא לא רוצה אפילו לשבת בדינר, היא כל הזמן עם האוזניות, הולכים לישון, גם כן אני שומע את הקול שלך בחדר שינה. כל היום. אז מה רואים מכאן? שנשים, אדרבה, נשים יש להם זיקה לזה. למה? כי יש פחות יצר הרע יש להם. חוץ מזה שהם גם ברוחניות, נשים ברוחניות, הם עולות על הגברים, באופן טבעי. כי כתוב שנשים יש להם בינה יתרה וכו'. טוב, נחזור רק לעניין. אז אמרנו שלא עשה אני גוי, כיוון שלגוי אסור ללמוד. שלא עשה אני עבד, כיוון שעבד אמנם הוא כמו אישה, זאת אומרת, אם הוא ילמד הוא לא יקבל ודאי עונש. אז ממילא זה כבר עדיף, אז את זה אומרים אחר כך. כן? אז לכן, זה לא בגלל שחלילה אישה היא לא טובה או היא פחות חשובה. להפך, הסברתי לכם. יש כלל בעולם, גדול המעשה יותר מן העושה. מי שגורם לאנשים לעשות מצוות, שכרו יותר גדול מהם. פירוש, אישה שגורמת לבעלה ללכת לתלמוד תורה. אני מתחתנת איתך, איך אמרה רחל לרבי עקיבא? על דעת שתלך לישיבה, לא בשביל ללכת לשבת איתך לשתות קפה מוצי פוצי. לא בשביל זה באנו לעולם. אתה רוצה, לך לישיבה. שומעים? והוא הסכים. לכאורה, אז מה הוא צריך אותה? מה הם צריכים אחד את השני, נכון? אם עכשיו אחת אומרת בשידוך לבעלה, אני מוכנה להתחתן איתך.
בתנאי שלא תבוא לבית לעולם. תלך לישיבה. אומר, אז מה אני צריך אותך? אז נשאר רווק, לא? מה אני צריך אותה? נכון, לכאורה? אבל היא עשתה את זה בחוכמה. היא עשתה את זה בחוכמה, באמת, יצא מי שיצא. אבל תראו, תראו את הנקודה. הנקודה היא גדול המעשה יותר מן העושה. מה פירוש? ברגע שאישה גורמת לבניה על ידי שהיא מטפלת בהם ללמוד תורה, כל התורה שלהם הולכת אליה. ברגע שהיא גורמת לבעלה ללמוד תורה ולא מפריעה לו, יש כאלה נשים, צערנו הרב, הן לא עומדות בניסיון, מפריעות לבעל. כל רגע מטלפנות, אני לבד, תבוא מוקדם היום, קשה לי, הילד משתגע אותי, יש לו בעיות, תיקח אותו אתה לרופא, תתקשר לישיבה, תגיד שאתה לא בא. בסדר, אני לא חלילה דן אותם, ניסיונות הם לא קלים, זה ודאי. אבל הן לא עומדות בניסיון. מלא, הבעל מוטרד, ואז יש לו דאגות בראש, ולהבדיל מהרבנית שאמרה לבעלה, עזוב אותך מכלום, רק תלמד תורה. 30 שנה לא נכנס לחנות, לא צריך יותר מזה, כן? אז מלא, אחרות, הן לא כל כך עומדות בניסיון. אני זוכר שאני למדתי בישיבה יום שלם, אז היה שם איזה בחור אחד, כל שעה אשתו הייתה מטלפנת. כולם כבר ידעו. והרב פסק שאין ברירה. אין ברירה, היא אישה חלשת אופי, ואין ברירה, אם הוא לא ידבר איתה, אם יתגרשו, זה יבוא לגירושין. היא לא מקבלת בלב שלם את זה שבעלה אברך. ומה שקרה, ביום שהאברך הזה הלך לעבוד, האישה הזאת הידרדרה ב-90% מהרוחניות שלה. התחילה להיות לידי מגונדרת, חצאית מיניס, פאה שמטטה את הרחוב בזמן שהיא הולכת ברחוב. כן? זאת אומרת, רואים מכאן, שגם צריך לדעת איזה אישה לבחור. לא כל אישה מתאימה להברך. הרבה פעמים אני אומר לבחורות במדרשיות, בזמן שהמדרשיה עוד הייתה בברוקלין, אז אני הייתי אומר להם, תגידו, מה זאת אומרת אני רוצה בן תורה? את בכלל יודעת מה זה בן תורה? את יודעת מה זה אחריות של להיות בן תורה? כל עוד שיוצאת לו מהפה זה מצווה הכי חשובה בעולם, זה מחיה את העולם, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. את יכולה לחיות עם איזה מיליארדר, עם איזה עשיר, יהיה לך מיליארדים, יהיה לך משרתים, יהיה לך בית, חיים נוחים, קרדיט קארד, כל מה שאת רוצה, את קונה, זה במילא לא יביא אותך לאושר. יהיה לך חיים קלים, לא יהיה לך דאגות של פרנסה, וזהו. צרות, בלי סוף יהיה לך. ילדים על הפנים, בלי סוף יהיה לך. בעיות בשלום בית, בלי סוף יהיה לך. כי בעל שהראש שלו רק בעסקים, הוא לא יודע בדיוק להיות בעל, ואין לו גם יראת שמיים בדרך כלל, ואחר כך התוצאות מגיעות. ואני רואה, אני הולך לבתים של המיליארדרים האלה, ואני רואה איך השלום בית שלהם. אחד יותר גרוע מהשני. לעומת זאת שבאים לבתים של אברכים, נכון שגם שם זה לא הכל אידיליה לפעמים, יש גם שם בעיות פה ושם. אבל בכלל אין מה להשוות, לפחות שם יש ניסויים, לפחות יש קשר אמיתי שם, עם כל העוני וכל הדוחק וכו'. אז בכל זאת, אישה שבחרה בעולם הזה, ממילא היא לעולם לא תסלח לעצמה בעולם הבא. חבל, יכולתי להתחתן עם זה, והיה לי לפחות עולם הבא במדרגות הכי גבוהות. ואישה שבחרה בחיי החומר, היא הוודאי שביום שהיא תבין מה הפסידה, היא לא תסלח לעצמה לעולם. אבל לעומת זאת, אם הן צריכות עוד כיסאות, אחת הכיסאות שמה, אותה, נלך העולם שהכל יהיה מפור. אפשר גם כאן לה... כן, כן, אפשר ככה. כן, בבקשה. הנה. טוב, נתקדם הלאה. התחלתי להגיד, גדול המעשה יותר מן העושה. מה הפירוש? בואו נבין את הנקודה הזאת. לפעמים עניים שואלים אותי, אנשים עניים, איך אני אתן צדקה? אם היה לי כסף, הייתי מממן מיליון דיסקים. אבל אני בקושי משלם את החשבונות שלי. אני בקושי חי. אם היה לי קצת כסף, הייתי תורם, אבל אני לא יכול לתרום, זה אוכל לי את הלב. אז מה אני עונה להם? איך אני שרוצה לתמוך בתורה, יכול לתמוך בתורה? אני, לכאורה אני, שהקדוש ברוך הוא עשה אותו אני, אז זה לא הניסיון שלו. הוא לא צריך לתת תרומות לישיבות, או לדיסקים, או לבעלי תשובה. אז א', הוא יכול ללמד אחרים אם הוא חכם מספיק ללמד, זה א', אבל ברוב הזמן אלה העניים האלה הם עובדים קשה והם לא בדיוק לומדים. אז גם הם עובדים קשה, וגם ממילא הם לא יכולים, אין להם מספיק כסף גם לתמוך.
אז אין להם לא ללמד תורה ולא לתמוך בתורה. אז מה הפתרון? אני אגיד לכם מה הפתרון. הפתרון הוא לגרום לאחרים לעשות, לשכנע אחרים, שכנע את הדוד שלו, שכנע איזה עשיר אחר, יכתוב מכתבים לעשירים, יפגוש איזה עשיר, ידבר לליבו, תעזור לישיבה, תעזור, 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 ביום אחד העשיר יצליח לתת, בשמיים נחשב שאני נתן, יותר מהעשיר. שמעתם? זאת אומרת, יש מציאות שאפילו אני, שאם הוא יודע קצת לדבר ולהתחנן יפה לאנשים ויגרום להם לתת, בשמיים יחשב שהוא נתן כמו עשיר. כל הזכויות יהיו שלו. אותו דבר אישה. אישה שבטוב טעם ובפיקחות תומכת בבעלה ושולחת אותו הרבה ללמוד, וכל הזמן שמגיעים הביתה היא לא אומרת משעמם לי, אני בדיכאון, אני רוצה טלוויזיה, אל תדאג, אני אראה רק חדשות. אני לא חלילה, מה, אני לא רוצה לראות דברים לא צנועים, אבל קשה לי, אני רוצה לראות ארצ'י בנקר. נמאס לי כבר. כן, אני רוצה... שומעים? בקיצור, הם לא מבינות שדבר מוליך לדבר. גם לו יצויר שהתוכנית היא קשרה, שאין שם כללות ואין שם דברים שהם כפירה, לו יצויר, למרות שזה כמעט בלתי ניתן למציאה כזה דבר, אבל זה דבר מוליך לדבר. זה כמו המסוממים, מה, הם כולם מתחילים בהירואין? בהתחלה זה שחת פה, שחת שם, ואחרי שנתיים שלוש הם גומרים איזה מזרק, מתים. זה מתחיל באיזשהו נקודה. ברגע שאדם פותח פתח, השטן מתלבש עליו. זה הנקודה שלא מבינים. זה כתוב בתורה, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט, פתח לי פתח קטן ואפתח לכם כפיתחו של אולם. אותו דבר כתוב הפוך. לפתח חטאת רובץ, חטאת זה אחד משבע שמות של היצר הרע, של השטן, זה אחד השמות שלו. לפתח חטאת רובץ, כמו כלב. כלב עומד עכשיו בדלת, למה הוא צמוד לדלת כל הזמן בשמירה? הוא מחכה שיפתח, תיפתח הדלת. איך שנפתח את הדלת, הוא מסתנן פנימה מיד. זה היצר הרע. רגע שאתה פתחת לו פתח קטן, אתה בידיים שלו. מרגע זה והלאה, הוא מפרפר אותך לפי ראות עיניו. אבל ברגע שיש לך גדרים, אתה לא פורץ אף פעם, אתה לא פורץ גדר. כתוב, פורץ גדר ישכן ונחש. והגדרה חזקה מאוד בחזל. ברגע שאתה פורץ את הגדר המקובל, הכל הלך. למשל, אני אתן לכם דוגמה. פעם, נשים, אף אחת לא התלבשה כמו היום. במציאות, אם רואים היום את הדתיות של היום, קחו עכשיו 1,000 דתיות. דתיות שהכוונה, שמה שמוגדר היום בלשוננו חרדיות. לא אני יודע מה, דתילוניות וכאלו. חרדיות, נשים חרדיות. קחו תמונה של 1,000 נשים חרדיות מבני ברק, ירושלים, מונסי וכולי. קחו, לא יודע איפה. שימו את התמונה של 1,000 נשים, קחו 1,000 נשים מלפני 100 שנה חרדיות, שימו מעליהם. תקבלו הלם תקבלו. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התור, איך הידרדרנו, רק אז תבינו. אני יש לי הרבה תמונות שאנשים שולחים לי, של הסבתות שלהם, או שתמונות משנת 1900, 1912, איך היו נשים לבושות? אתם ראיתם פעם את התימניות האלה? איך כל הפנים? כל הפנים ככה, סגורות, אי אפשר לראות, חוץ מהקצת פנים שלה, אי אפשר לראות אינץ' מהאור שלה, כלום, עד הכל מחוסה, לא שוקיים, לא כלום. היום כבר נהיה היתר, אומרים לנשים היום, חצאית ארוכה זה לא מספיק צנוע, צריך שיהיה קצת מתחת לברך. מה גרם שהיום כל הנשים הדתיות, כמעט כולם לובשות חצאית מעל הברך בזמן שהן יושבות, שזה עולה מעל הברכיים? ברגע שאמרו להם, לא צריך לחסות את כל הרגליים, תחסו רק את הברכיים, זה קשר? זה עלה בעוד 3-4 סנטימטר וכולם נכשלות בהלכה. ככה השטן עובד. כי באמת מהדין צריך לחסות רק את הברכיים. זה הדין. כל עוד הברכיים בזמן שאישה יושבת מחוסות, אז היא לא נכשלת בפריצות. אבל מה לבשו בכל הדורות? ארוך לגמרי ורחב מאוד. אי אפשר היה לראות. רק אולי את הנעליים היו רואים, גם לא תמיד.
ברגע שאמרו, אסור ארוך, זה לא טוב, צריך שיחסמו את הברכיים. מכאן התחילה הצרה. היום מעל 90% מהדתיות בעולם לא לובשות צנוע. לא לובשות, אותו דבר, בגדים נצמדים לגוף, בגדים צמודים, עולה מעל המרפקים, פה תמיד פתוח, מאחורה לפעמים פתוח, זה לא מכסה לגמרי, ועוד כל מיני כתבים שכתוב, והיא גומרת את כל הדיוטי פרי עליה, בזמן שהיא יוצאת מהבית. בקיצור, עולם הבלוף. ממילא, ברגע שפותחים פתח, ההידרדרות מתחילה. אם בן אדם עומד בגדרים, הוא לא מדרדר. למשל, הרבה פעמים אתה רואה הילד אומר לך, הכיפה שלי יותר מדי גדולה. אני רוצה כיפה יותר קטנה. מה זה כזה מידה גדולה? I don't want it, אומר לך. אז יש הרבה אנשים אומרים, לא ביג דיל, מה ביג דיל? סך הכל הילד לא רוצה שיהיה לו כיפה של איזה אליבאבא, הוא רוצה כיפה קטנה, כן? פה מתחיל הסוף. ברגע שהילד הגיע למסקנה כזאת שרוצה כיפה יותר קטנה, מכאן בעצם זה נורה אדומה, אתם יודעים, את הנורא אדום שמעבב, אמרג'נסי, אמרג'נסי, זה בעצם, זה אומנם נראה פעולה קטנה, זה נראה לא כל כך חשוב. מכאן מתחיל הקלחול. עצם זה שכבר הילד עכשיו הוא חושב שהכיפה שלו יותר מדי גדולה, זאת אומרת יש כאן פגם בעירת שמיים. מה זה כיפה? איך אומרים כיפה באנגלית? מה זה ימקה? זה בעצם, אומרים את זה מהר, מהר אז נשמע ימקה. ימקה זה ירא למלכה. ירא למלכה. הימקה, הכיפה, מראה את עירת שמיים של האדם. ככל שהיא קטנה יותר, ככה האדם יותר מודרני. אמת או שקר? אני פעם ראיתי אחד, טלטלים של ג'קי מקייטן, ככה, ראש שלו ככה, טלטלים כאלה, בקבוקים כאלה, ונראה גוי גמור, גוי גמור נראה, ובסוף מתברר שבתוך הרמות האלה, בתוך הקש, הייתה גם מחת, הייתה לו איזה כיפה קטנה דחופה בפנים, שוודאי לא יראו. היום כבר יש משהו חדש, המציאו כיפה שהיא כמו שערות. ראיתם את זה? זה נצמד לשערות, זה נראה שער. לא רואים, אתה עכשיו הולך? נכון, נכון, בצרפת עושים את זה בגלל האנטישמיות. אבל... זה גם טוב לקרחת, אבל היום קרחת זה במודה היום. היום אנשים שיש להם שערות עושים קרחת. ככה זה בעולם היום, נהיה במודה. עכשיו נהיה מודה חדשה, לא תאמינו. שמעתי, השבת אמרו לי, שעכשיו נהיה מודה שאנשים מגדלים זקנים של רבנים. כן. מלא. גויים, חילונים, מגדלים זקנים כאלה. זה היום המודה. לא יודע. החרדים פחות ופחות רוצים זקנים, והחילונים עכשיו מגדלים. עוד מעט יהיה עולם הפוך. ואם שיהיה לו זקן כזה, יגידו אפיקורס, רשע, תברחו ממנו. הכל השטן מבלבל. טוב, נחזור לעניין שלנו. איך יודעים שאישה היא באמת הבסיס של הבית, ובאמת שכל התורה שהגבר שלה לומד, באמת יש לה בזה חלק? אני אתן לכם דבר תורה מעניין בעניין. כתוב שמשה רבנו, הוא התחיל לשיר ביציאת מצרים, כתוב, אז ישיר משה ובני ישראל, נכון? אז ישיר משה. מיד מרים לקחה את הבנות ועשתה מסיבה לבנות. הרבה שואלים, איפה כתוב בתורה שצריך מופרד, שאסור מעורב גברים ונשים בריקודים? מי ששואל אתכם את זה, תגידו לו, משה לקח את כל הגברים ועשה מסיבה להשם, בתופים ובמחולות, מרים לקחה את כל הנשים למקום אחר, בתופים ומחולות ועשו מסיבה. למה לא עשו כמו בשכונה? כולם ביחד, ככה ריקודים וזה, הרי זה יותר אקשן, לא? אלא אסור, מה זה, אלוקים שונא זימה. יש איזה אחד, איזה אחד בארץ, איזה נבל אחד, שהוא כל הזמן מדבר נגדי, ממציא עליי שקרים. כל יום, כל יום, הוא מקדיש את חייו להמציא עליי שקרים. השקר החדש שלו, זה אחד עם זקן יפה ו... אז השקר החדש שלו, עכשיו מוצא שבת, יראו לי את זה, ממש, תסמרנה שערות אדם לאיזה שפל אנשים יכולים לדרדר. שאתמול בבוקר הוא עשה שיעור אצלו בבית הכנסת, ומה הוא אמר? אמר שאני מתיר ללכת לחתונות מעורבות. אחרי 20 שנה שאני צועק על זה בלי הפסקה,
לחתונה של אחותי לא הלכתי, בגלל שזה היה מעורב לפני שהיא חזרה בתשובה, של אחותי לא הלכתי. וכבר אלפי פעמים הזהרתי אנשים וכתבתי להם ושכנעתי אותם לא ללכת לחתונות מעורבות. כמה אני מדבר נגד, יש לי הרצאות שלמות על הנושאים האלה, הלך, המציא עליי שקר חדש. לפחות תשקר דברים שמישהו עוד קצת ייפול בפח, שיאמין לשטויות האלה. רק מה רואים? השטן מעביר את העיניים של האדם. מסקנה צריכים לדעת. אלוקים שונא זימה, כל ערבוב, אפילו בלי ריקודים, של גברים ונשים ביחד, ערבוביה, נגיד כמו בשבתות בבית הכנסת, שיוצאים ללובי ומדברים, how are you doing, how are you, how's business, כל הדברים האלה זה נגד רצון השם, אסור את זה. יש פה בבית הכנסת שאין בכלל עזרת נשים. למה, אישה לא חייבת במניין. למה להביא מכשול? שהיא תבוא ויראו נשים פה וילדות וזה, עזוב אותך, שיתפללו בבית. יש פה מקומות, אין עזרת נשים. בכוונה, יכלו לבנות עזרת נשים. הרב אמר, אתם רוצים בית כנסת? בתנאי שנשים לא יבואו לפה. עד כדי כך הם חזקים בענייני צניעות. נחזור לעניין, אם נשים באות, צריך לעשות להם כניסה לחוד וכולי. דרך אגב, שתדעו, בארצות הברית, הרבה לא יודעים את זה, עד שנות ה-70, פאבליק סקול, בית ספר חילוני של גויים, היה גברים צד אחד, נשים צד אחר, חומה באמצע, והם נכנסים משני רחובות שונים. אין שום ראייה בין גברים לנשים. זה היה פה בבית הספר החילונים. גברים, בחורים היו ממקום רחוב אחד נכנסים, בחורות מרחוב אחר, והיה חומה ענקית ביניהם, אין מגע, אין ראייה אפילו, אי אפשר לראות. הוא לא רואה בחורה אחת 8 שנים בבית הספר. היא לא רואה בחור אחד, הם באים חיים מרחובות אחרים. שבטעות, טוני לא יראה את קריסטין. זה לפני 40 שנה, אצל הגויים. אז תראו מה, איך ידרדר העולם. היום פה יש ישיבות, בנים ובנות ביחד. ישיבות. אין ברירה, מה יעשו? זה כאלה שהם דתילונים. אם לא תיתן להם את זה, ילכו לכלל לפאבליק סור של גויים. אז מה אומרים? נעשה פשרה עם השטן. נוציא 50%. ובאמת מה שקורה, הרבה פעמים מהישיבות האלה, ואני כבר הלכתי לתת שיעורים בכמה מהישיבות האלה, קווינס, ברוקלין, כל מיני מקומות, הרבה פעמים הנוער שגדל שם, אמנם הם לא חרדים ולא כלום, אבל באיזשהו נקודה הם מתעוררים לחזור בתשובה. כי מה שנכנס בילדות, לפעמים, בסופו של דבר, יום אחד מכריע את הכף לזכות. אז מרים, היא הלכה ועשתה מסיבה לנשים. ומכל השיר שמרים שרה, ומשה שרה, אז ישיר משה, ומרים שרה, יש רק פסוק אחד שמרים העתיקה ממשה. כל הפסוקים שמשה אמר, ואז ישיר משה, שירת הים, יש רק פסוק אחד שמרים העתיקה ממנו. איזה פסוק? סוס ורוחבו רמה וים. זהו, זה המשפט הזה, חוזר גם בשירה של מרים. יש לזה סיבה, זה לא מקרה. למה היא לא התיקה עוד פסוק? למה בהמחתחילה היא בכלל לקחה ממנו? למה מרים שמה את הפסוק הזה ממה שמשה אמר בשיר שלה? התשובה היא, כשמשה הלך ועשה מסיבה, מה הייתה סיבת המסיבה? קודם כל יצאנו ממצרים, התפטרנו מעבדות, הולכים לקבל עכשיו את התורה, החיים זה גן עדן, מה? הנה, עכשיו השם ייתן לנו את התורה שלו, ואנחנו קשורים עם השם, ו... אז מרים אמרה, טוב, תורה זה לגברים, זה לא לנשים. איזה סיבה לנו יש לסמוח? הם הולכים לקבל תורה, בסדר. אבל אנחנו מה? אני אותה עקרת בית. הייתי משרתת במצרים, אני אשאר משרתת מחוץ למצרים. מה יש לי לסמוח? ברגע שהיא ראתה שמשה אמר סוס ורוחבו, הקדוש ברוך הוא הטביע את המצרי יחד עם הסוס. שואלים כולם, מילא הטביע את המצרי, כי המצרי היה רוצח, רשע, אבל למה היה צריך להטביע את הסוס המסכן? מה השם הסוס? שמישהו מוליך אותו עכשיו למלחמה. מה הוא? הסוס יש לו בחירה? מה? זה לא פייר להרוג את הסוס, צער בעלי חיים, לא? אלא מה? הסוס היה בסיס. בסיס לרוצח שישב עליו. הרוצח הזה עכשיו בתנועה, הסוס נהיה הבסיס שלו. זה כבר נהיה חלק ממנו, כמו בשבת, שאתה שם מוקצה על צלחת ובין השמשות, לפני כניסת שבת,
אפילו שהנר גם נגמר, נגמר השמן, אין כבר מוקצה, נגמר. אסור להזיז את הצלחת. זה נקרא מבטל כלי מהכנו. זה ברגע שזה היה הבסיס, בסיס לדבר האסור, זה דבר האסור בעצמו. אז ממילא רואים מכאן שבסיס, לטוב ולרע, הוא מקבל את השכר כמו העיקר. מה פירוש? מה היא אמרה מרים? היא אמרה, ברגע שהיא ראתה שמשה אמר סוס ורוחבו רמה בים, הסוס טבע בגלל שבלי הסוס המצרי לא היה יכול להזיק לנו, ממלא כל הכוח של המצרי בא מהסוס, הסוס נהפך לשותף, הסוס הוא שותף בטוב או ברע, ככה זה האישה, קל וחומר. אם האישה תומכת לבעלה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לה בדיוק מה שנותן לבעלה. כשאני הלכתי לילד האוטיסט פה לפני 15 שנה, זה היה בן של רב אחד בבורו פארק. השם שלו, אם אני זוכר נכון, היה רב ליפשיץ, תלמיד חכם, אלפי ספרים היו לו בבית. דילונת קטנטנה, אבל כל הקירות ספרים. וגם כל הספרים היו קרועים. הילד שלו האוטיסט היה אז בן 12, כל הצדדים של הספר הוא תלש את הכל. אין צד אחד מהספר. הקריחות, הכל תלוש. אין, לא רואים, אתה צריך להוציא את הספר כדי לראות. ילד אוטיסט, כל רגע הוא זז, הוא לא יכול לשבת, סיוט לא מהעולם הזה לגדל כזה דבר תוך הבית, קשה מאוד, בבית קטן. כשאני הלכתי, זה היה רק שאז התחילו להתייחס לאוטיסטים בעולם, שהתחילו להגיד וכו'. אז שאלו את הרב ויינטרופ, הרב שטיינמן, כל מיני רבנים חשובים, אמרו שהם מוסרים מסר לדור. לא כל האוטיסטים היו אמינים, אמרו שיש 11 כאלה בעולם, שמה שהם אומרים זה מסר משמיים. אחד מהם זה היה הבן הזה של הרב. והוא היה אומר דברים מדהימים, היית נכנס, הוא יודע לך הכל. כשאני באתי לשם, אני נכנסתי לשם, היו עוד כמה, היה עוד איזה רב, היה איזה עסקן אחד חרדי, והחברותה שלי, כששמע שאני עכשיו יוצא ממונסי מהישיבה לנסוע לשם לברוקלין, לא עזב אותי עד שאני לא אקח אותו איתי. אז גם הוא בא איתי. אז בקיצור, נהיינו איזו קבוצה בסלון קטנטן כזה, כמו סרדינים, ישבנו שם, והיו מדברים איתו, והוא ככה עונה תשובות עם האצבע. מי שמכם, אני שמתי בדף של הפייסבוק שלי, סרטון של כמה דקות של ילד אוטיסט חילוני. ילד אוטיסט חילוני, זה נמצא אצלי בדף של הפייסבוק שלי, שיש לו אחות תאומה, שהם גם כל המשפחה חילונית, יש לו אחות תאומה שנולדה איתו ביחד, הם נולדו ביחד, הוא בן והיא בת. שומעים? ואחר כך באו וצילמו אותו, איך הוא עונה תשובות במחשב, מראים על המסך איך הוא מדפיס. בכלל, כולו פגוע מוח וזה. אומרים לו, למה התגלגלת ככה לעולם? למה השם עשה אותך ככה? הוא אמר, הקדוש ברוך הוא כעס עליי ונתן לי עונש. אומרים לו, על מה? אומרים על זה שדיברתי דברים שאסור היה לדבר. אמרו לו, מה דיברת? הוא אומר, דיברתי דברים על אנשים שאסור היה לדבר. לא עזבו אותו, שואלים אותו והכל מצולם. מה אמרת? אומר, אמרתי לשון הרע. והקדוש ברוך הוא כעס עליי מאוד וגלגל אותי ככה. וכשאני אמרתי את זה לפני כמה שנים, כעסו עליי. שאמרתי, הכל בחיים זה מידה כנגד מידה. מי שמתגלגל אליהם, סימן שהיה לו בעיות בדיבור קודם, אמר דברים שעשו. מי שזה עיוור, היה לו בעיות בעיניים. מי שחירש, בעיות עם אוזניים. כל דבר זה מידה כנגד מידה. שום עונש של השם זה לא איזה רולטה שמסובבים ונראה מה יצא. כל דבר זה תלוי מי היית. ממילא, כשאני אמרתי את זה, כעסו עליי, כל הרשעים למיניהם, עשו מזה חגיגה. עד שהבאתי את הסרטון, שתקו. ראו בעיניים שלהם. עכשיו, האחות החילונית, הביאו אותה לאיזה כנס, והיא דיברה. מראים שם בווידאו. היא אמרה, כולנו היינו חילונים, שהוא התחיל להגיד לנו מה זה הדין בשמיים, ומה עשו לו וזה, אז כולנו נהיינו חוזרים בתשובה. חזרו המשפחה בתשובה, לפחות האוטיסט הזה זכה להחזיר משפחה בתשובה. זה לא דבר של מה בכך. בקיצור, שאני הלכתי לאוטיסט, הוא אומר לי, אני רוצה לדבר עם אשתך. אמרתי לו, מה יש לך לדבר עם אשתי? הוא אומר, יש לי אשתך שאלה בראש, שמפריעה לה, רק אני יכול לתת לה את התשובה. שבוע אחרי הבאתי אותה,
איך שהיא נכנסה בדלת, בכלל הוא לא ידע מי, אני עוד בכלל הייתי בחוץ, כי לא היה מקום להיכנס, אמרתי לכם, זה סלון, 4-5 אנשים בקושי נכנסים שם. אז אני עמדתי בחוץ, יש מסדרון קטן כזה, ונכנסים לסלון. איך שהיא נכנסה, הוא התחיל לדבר. אמרתי לבעלך להביא אותי, מה הוא אמר לה? תשמעו טוב. הוא אמר לה, הקדוש ברוך הוא, שם אותך ואת בעלך פה במצרים. קוראים לאמריקה מצרים. כדי להציל כמה שיותר יהודים לפני ממוות רוחני נצחי. עד היום יש לי את הדפים, הכל כתבנו אחרי זה כדי שלא נשכח. כתבנו מילה במילה מה היה שם. להציל כמה שיותר יהודים ממוות רוחני נצחי לפני שהסוף מגיע. והוא אמר לה, אני יודע שאת חושבת שבעולם הבא בעלך עושה רץ, מחזיר אנשים בתשובה, הוא יקבל את כל השכר ואת בסך הכל עקרת בית. מה תרוויחי מכל זה? אז אני רוצה להגיד לך שבשמיים כל מה שהבעל משיג, אשתו מקבלת הכל ביחד יחד איתו. אפילו לא אחוז פחות. אז שווה להיות אישה. גם מרוויחה צניעות. גם מרוויחה כל מיני דברים שיש לה. וגם בסופו של דבר גם את השכר של בעלה היא מקבלת. אז הרוויחה מכל הכיוונים. אבל אם היא לא עושה את רצון השם, אכלה אותה מכל הכיוונים. יש נשים אוהבות את השם, ודאי. קורות תהילים, כן. אוכלות כשר, כן. שומרות שבת, כן. הן לומדות לפעמים, קורות ספרים, פרשת השבוע, שומעות דיסקים, הכל כן. בעיה אחת יש להם, גמרה להם את הכל. מסתובבות ברחוב, לא צנוע. אמרתי, בגדים צנועים, בגדים קצרים. כל רגע ורגע מי שמסתכל עליה, כל מבט עבירה. מבט, 2, 3, 10, 50, 40, 70, 500. זה מצטבר לכמויות של מיליונים. היא מגיעה לשמיים, המשקל שלה נראה ככה. או יותר נכון ככה, לצד שמאל, לצד השלילי. אומרת, למה המשקל שלי ככה? אני הייתי כל החיים שלי דתייה, מה זה? איך זה ככה? אומרים, נכון, הכל עשית טוב. בעבר אחד נכשלת באופן קבוע, יום יום, שעה שעה, כל הזמן. בעבודה, כל מקום. החטאת את הרבים, מחטיא הרבים. מחטיא הרבים, צרה גדולה מאוד. עכשיו, יש איזה אחד וחזר בתשובה. יש איזה אחד חזר בתשובה. איפה שהוא עובד, יש איזה חילונית אחת, לא מתלבשת. באה לא צנוע לעבודה. הוא התחנן אליה, תשמעי, אני בעל תשובה, קשה לי. אולי לכבודי תתלבשי צנוע, אנחנו עובדים באותו חדר, פנים מול פנים, ככה כל היום. תעשי קצת, תתחשבי. מה אתה מדבר? כפייה דתית? מדינה חופשית? אל תגיד לי מה לעשות. אתה רוצה להיות דתי, תהיה דתי, עזוב אותי, אני לא בשבילי זה, כן? לא, אבל תתחשבי בי, עזבי עכשיו את הדת. לא אכפת לי, מה פתאום? אתה תגיד לי איך להתלבש? הוא כבר מיואש, הוא בא אל הרב שלו, אומר לו, כבוד הרב, מה לעשות? האם הפרנסה מצדיקה להיכשל בשמירת העיניים? אמר לו הרב, ודאי שלא. אי אפשר להרסות פרנסה על ידי עבירות. זה ודאי שלא. אלא מה, חכה, אל תרוץ מהר להתפטר. חבל, בכל זאת אתה צריך פרנסה וכו'. יש לי רעיון. יש לי רעיון. מחר תיקח את החליפה הכי גרועה שיש לך, שאתה כבר לא לובש אותה יותר, חורים, קטמים, לא יודע מה, תלבש אותה. בדרך לעבודה תעצור בתחנת דלק, תיקח דלק, תשפוך על כל הג'קט של החליפה, תציף את החליפה בדלק. תיכנס למשרד, איך שתיכנס היא תריח את הריח של הבנזין, היא תשתגע. מה זה? מה עשית? תגיד לה, זה הבוסם החדש שלי מהיום והלאה. כל יום אני שם את הבוסם הזה ובא לעבודה. אם מיד תתחיל להתחנן אליך, לא, אתה לא יכול לעשות את זה, זה מסריח פה את כל המקום וזה... תגיד לה, מדינה חופשית, איפה כתוב שאת יכולה להגיד לי איזה בוסם לשים? מדינה חופשית, שימי את איזה שאת רוצה, ואני שם איזה שאני רוצה. מיד היא הבינה את המסר, אמרה לו, אוקיי, אתה צודק, סליחה, באמת, אוקיי, אני אלבש ג'קטים היום ועלה, ואתה תבוא עם בוסם, אל תבוא עם בוסם, עשה טובה. תחבולות, תעשה לך מלחמה. אז הוא ניצל. בכל אופן, הבנתם את הנקודה, חייבים מאוד מאוד להקפיד בדבר הזה, כי אישה שהיא לא מקפידה בצניעות, הלך עליה. כל שאר הדברים, הכל טוב ויפה, התקבל שכר על הכל, הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר אף בריאה, אבל במבחן הסופי היא ודאי נכשלת.
כי כל המצוות שהיא עשתה זה דברים יפים, 1, 2, 4, 50, 100, 200, 500, 700, החטאת הרבים זה יכול להגיע למיליונים וגם למיליארדים של עבירות. ממילא אף אישה לא תעבור בדין. זה לא רק אישה, גם גבר שהוא מחטיא הרבים. גבר שמחטיא הרבים באינטרנט כותב דברים של כפירה, ואלפים נחלשים מזה. הוא נחשב מחטיא הרבים. כל העבירות שהאנשים האלה יעשו מהיום ועלה, הכל הולך לו לחשבון. ובסופו של דבר הוא חייב לשלם על אחת אחת, מהראשונה ועד האחרונה. אין הנחות, אין הנחות בהחטאת הרבים. לכן צריכים מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. אז התחלתי להסביר לכם על מדרשיות, השטן נלחם חזק. א', הוא כמעט ולא נותן שתהיה אף מדרשייה. וגם המדרשיות שיש, כל הזמן יש מלחמות, כלכלי, לא, גם הרבה לא רוצים לתרום גם. כי אומרים, מה, אני תורם לישיבות, מה אני צריך לתרום לבנות? אבל זה הטעות, שאם לא יהיה בנות לאברכים לעתיד, ולא יהיה בחורות עם יראת שמיים, העם ישראל ייגמר. לא יעזור שיהיה הרבה חכמים. אם יהיה עכשיו אלפי חכמים כל חודש יוצאים לעולם, ולא תהיה בחורה אחת על רמה, אז מה זה יעזור לנו? הבנתם? ותדעו לכם עוד משהו. יש מעלות בבעלות תשובה שאין אותם אצל חרדיות, חרדיות מלידה. לא יעזור שום דבר, זה גם אצל גברים אותו דבר. במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים, אלה שנולדו צדיקים לא מגיעים. למה? אין דומה אחד שטעה מן החטא ונגמל ממנו, לאחד שלא טעה מעולם מן החטא. מה הראיה? מסמים. כל בן אדם שלא נגע בחיים שלו בסמים, הוא סקרן לראות מה זה. מעניין מה הם מרגישים, שהם כל כך אוהבים את זה. כולם סקרנים. סקרנות זה טבע שיש לכל אדם. אבל יש את החכמים שמתגברים על הסקרנות ואומרים, אני אפילו פעם אחת לא אנסה, כי אולי כבר הפעם הזאת יגמור לי את החיים, כי זה יביא לפעם שנייה ושלישית עד שאני גמור. ויש את הטיפשים שרוצים מהסקרנות כן לנסות, ומה שיהיה יהיה. אלה חסרי שכל, אין להם, הם לא מתגברים על התאווה שלהם. אבל רואים מכאן דבר מעניין מאוד, שברגע שבן אדם, ברגע שבן אדם מתחיל לפרוק עול, מתחיל לתת פתח ליצר הרע, מכאן מגיעה הנפילה שלו. וזה מה שהתחלתי להסביר לכם. כל הבחורות שמגיעות ומצליחות להגיע למדרגה, כי אחת שנולדה כל החיים של החרדית, אז היא אומר, אז היא, יש לה אמנם סקרנות, מה וזה, אבל הם לא ממש טעמו מזה, כי אם הם היו טועמים מזה, יכול להיות שהם היו נופלים לגמרי. אז הם החזיקו מעמד, שמרו אותם במסגרת, למרות שהיום כבר המסגרות נשברות לצערנו הרב. העולם זה לא מה שהיה פעם. פעם היה אפשר לסגור את החרדים ולסגור מהם את העולם, כי לא היה גם לעולם הרבה מה להציע. היום, אי אפשר ללכת ברחוב היום. כל רגע, פרסומות, שלטים, טלפונים. נורא והיום השנייה בעולם. זה מחלחל לכל פינה לצערנו הרב. עד לחסידיות הכי אדוקות זה מגיע. זה הורס, זה ממש כמו מחלה שמחלחלת, היא מגיעה לכל איבר בגוף. אבל התחלתי להסביר. בן אדם שטעם מזה והצליח לצאת מזה ולהחזיק את עצמו נקי לשאר החיים, הקושי שלו היה פי אלף יותר מאחד שאף פעם לא ניסה. זה שלא ניסה, יש לו קושי, יש לו סקרנות. סקרנות, בסדר, חיים עם זה, לא מתים. מי שכבר טעם ונכנס לדמיונות ולכל מיני דברים, ובורח מהאומללות שלו וזה וכו', ועכשיו הצליח להתגבר על זה ולא לחזור לזה, אחד כזה עמל הרבה יותר קשה מאחד שאף פעם לא טעם. זה ברור. ממילא בחורות חילוניות שחיו בעולם השקר, וכל החיים שלהם היה בלוף אחד גדול, סמים, בחורים, מסיבות, טיולים, שטויות, בגדים, כל אחת עם עקבים כמו אפרונות ככה, מגדלי התאומים, כל החיים שלה מה נלבש ומה היא לבשה, וכל היום לשון הרע בטלפונים וחוף הים, ויצאה מהעולם המזוהם הזה, ונהייתה בת ישראל האמיתית שמביאה לקדוש ברוך הוא עונג וגאווה, שהוא מתגאה בה. אחת כזאת, אין בכלל, אי אפשר כלל לדמיין את שכרה בה בשמיים. ולא רק זה, תראו גם מה המעלה של בעלת תשובה. פעם היה אצלי איזה עסקן אחד שאוסף כסף לעניים, לאברכים בירושלים. מפורסם. הלכתי איתו פעם חצי שעה ברחוב בירושלים, מאות אנשים אמרו לו שלום. כולם מכירים אותו, למה? הוא נותן ארגזים לכל המשפחות העניות.
לחגים, לשבתות, אז ממילא כולם מכירים לו טובה, אז הוא אדם מאוד פופולרי. אז, זה היה לפני יותר מ-10 שנים, אז הוא היה בן 40, היום 50 ומשהו, ולא התחתן מעולם, והוא חרדי מלידה, לא בעל תשובה. ושמה שקרה, אז הוא היה בן 40, שהלכתי איתו ברחוב, אמרתי לו, כל כך הרבה אנשים סמפטים אותך ואוהבים אותך פה, כל כך הרבה מכירים אותך פה, ואף אחד לא יכל למצוא לך עד היום שידוך? אומר לי, לא, הביאו לי הרבה שידוכים. אני לא רציתי אף אחת. אני אמרתי לו, למה? הוא אומר, תראה, ברגע שאני כבר נהייתי קצת מבוגר ולא התחתנתי, התחילו רק להציע לי בעלות תשובה. ואני לא רוצה להתחתן עם בעלת תשובה. אז אני אמרתי לו, למה אתה לא רוצה להתחתן עם בעלת תשובה? הוא אומר, אני לא יכול להיות עם אישה שמישהו אחר היה איתה כבר אי פעם בעבר. זה לא, אני לא יכול, הראש שלי לא מצליח להתרגל לזה. אז אני אמרתי לו, מעניין, אתה נהיית יותר צדיק מיהושע בן נון? אז הוא מסתכל עליי, אומר לי, אתה לא תאמין. הרב יהודה צדקה זצ"ל, ראש ישיבת פורת יוסף, אמר לי את אותם מילים. אומר לי, מה, אתה יותר גדול מיהושע בן נון? אמרתי לו, נו, שמעת את זה כבר משניים. אומר, כן, אני יודע, זה לא שאני מצדיק את עצמי, אבל אני לא מסוגל. יהושע בן נון ירש את משה רבנו. זאת אומרת, השם אמר, הוא ראוי לתפקיד. זאת אומרת, בעצם הוא היה איש הכי חשוב בעולם. הכי חשוב בעולם. זה נציג שמקשר בין השם לעם ישראל. הוא המלך כרגע. את מי הוא התחתן? מה, חסר בחורות צדיקות יפהפיות בעם ישראל? לא הבנתי מה. חסר? לא יכל לתפוס את אחת מהשבט הכי נסיכה שכולם עומדים בתור, רוצים לצאת איתה לשידוך? מי הוא התחתן? של מה מביאים את זה בתורה? עם אחת, א' גיורת, ב' בעלת תשובה, ג' זה לא בעלת תשובה, זה אחת שהלכה עם ג'ינס ברחוב. מתארים אותה בפרוטרוט, בדיוק מה היו מעלליה. זאת אומרת, היא הייתה בשפל הכי גדול שיכול להיות. גם גויה, גם בשפל הכי גדול, גם זכתה להתגייר, גם חזרה בתשובה ונהייתה צדיקה, וזכתה להתחתן עם יהושע בן נון. זהו, גם זה סותם את כל הפיות של כל הטיפשים, שמלגלגים על הבעלי תשובה. אין להם בכלל מושג. אלה שמלגלגים על הבעלי תשובה בעולם הבא, יצרכו למה לא אני בעצמי זכיתי להיות בעל תשובה. להגיע למדרגות שלהם. לכן שיש מדרשייה לבעלות תשובה, זה דבר שהוא חשוב מאוד בעולם, בגלל זה השטן נלחם נגד זה כל הזמן. ולא רק זה, עד שכבר יש. והכל בסדר, יש כסף, יש מקום לישון, יש אוכל, יש הכל. מה קורה? השטן גם את הבחורות מתקיף. לא עוזב אותם לרגע. א', אין לך עבודה, מה את עושה פה? את מבודדת, היית יכולה להיות בברוקלין, היית יכולה להיות במנהטן, שם היית מרוויחה כסף, יש לך כישורים, מה עכשיו את פה, אני יודע מה מטפלת, או לא יודע מה איזה עבודה, אם בכלל יש לך עבודה, וממילא כל הזמן ננסה לשבור אותה על העניין הכלכלי, זה א'. דבר שני, יש בנות חרדיות, כלומר בעלות תשובה, שעדיין יש להן משקעים מן העבר. מה הפירוש? חבר לשעבר. חבר, השטן דאג לסדר נציג, יש לו נציג, שם עליה חייל. מי זה החייל? החבר לשעבר. מה שלומך? חמודה, איך הולך שם? את בטוחה שאת לא רוצה לחזור? אני יכול לסדר לך פה, אני יכול לסדר לך שם. תראי, אולי אני גם אחזור יום אחד בתשובה, אולי נחזור. סיפורים, מדמיין, נספר לה כל מיני עלילות והמצאות, ומבלבל אותה. וממילא בסוף היא נופלת. השטן אומר, הנה, כל מה שהיא עלתה, התנפצה. דבר נוסף, יש עוד כמה בעיות בזה, דבר נוסף, יש כאלה, אמנם היא יודעת שהידיד הזה, היא לא תתחתן איתו, לא בשבילה, אין לה איתו שום עניין, אבל סתם לדבר עם מישהו, מה שנקרא באנגלית to chat, כן? מותר לבחורה שהיא אוהבת את הקדוש ברוך הוא, ורוצה לעשות את רצונו, ורוצה להיות בת ישראל כשרה, מותר לה לדבר עם גבר? לא. לשאול אותו, מה שלומך אדון גרז'ון? מותר לה להגיד לו, מה שלומך אדון גרז'ון? לא. אם אמרו לה שלום, יכולה לענות שלום, ולברוח מהר, לא לפתח שיחה, זה כן.
כי לא, גם דרך ארץ זה דבר חשוב, אבל להתחיל לפתח שיחה, מה שלומך גרשון? איך הביזנס? מה העניינים? כמה זמן עברת? כזה, מה עם ההוא? מה עם הזה? מכאן, איך אומרים? שלומית בת דברי. למה היו קוראים לה שלומית בת דברי? לא קראו לה הורים של הדברי. מרוב שהייתה מפטפטת. אומרים, למה דינה, הבת של לאה, קרה לה מה שקרה לה, לא עלינו. מרוב שאימא שלה הייתה פטפטנית, יצאנית קראו לה. מה זה היום בימינו יצאנית? לא, לא עלינו, זה פרוצה, כן? מה זה יצאנית? זה דבר גנאי הכי גדול, זה רק מילה יפה לצפות את, את הזוהמה בשוקולד. אבל התורה קוראת לה יצאנית, לא חלילה שהיא הייתה... אלא רק יוצאת לרחוב קצת להגיד שלום לאנשים, לשכנים, אני יודע מה, מה היא הייתה? זה לאה אימנו פה. מה, ידברו כזה לשון הרע, מוצאים שם רע לאה אימנו? אלא רוצים להגיד לך אפילו מה שקרה לה, גם זה השם מרחם פחד מוות. כזאת צדקת, גבורה במערת המכפלה, ואמרו, אתה יודע מה היה בגנאי? מה הגנאי? שדיברה יותר מדי. עכשיו בוא אני אביא לכם ראיה. מה אומרת? יש איזה אחד התאהב באישה. בזמנם. שכנה, מסתכל עליה כל יום, וזה חמד אותה. הוא בא, רצה להתחתן איתה, לא רוצים אותו. לא היא, לא המשפחה, לא רוצים אותו. אז עכשיו הלב שלו שבור, דחו אותו. הוא רצה להתחתן איתה, לעשות איתה עבירות. אבל היא לא רוצה אותו. אז עכשיו הוא בא לרופא שלו, לא יודע מי זה היה, פסיכולוג, פסיכיאטר, תרפיסט. הרופא אומר לו, אני מרוב צער עומד למות. נשבר לי הלב, אין לי חשק לעבוד, ללמוד, כלום, אני עוד מעט ימות מרוב צער, לא אוכל, לא ישן, לא כלום. אומר לו הרופא, טוב, תשמע, זה פיקוח נפש, בוא נדבר עם החכמים, נראה מה מותר, מה אסור. בא לחכמים, אמרו, אבותיי, אולי שהיא תהיה איתו פעם אחת אינטימית. פעם אחת, לא בשביל חתונה. מה זה תהיה איתו פעם אחת? מסתם, נסדר צ'יק צ'ק קידושין, ככה, בלי הרבה רעש, שני עדים, יעשו קידושין, יהיו ביחד, מחר ייתן לה תגט, נגמר. שירגע, יצר הרע שלו. אמרו החכמים, ימות ולא תיבעל לו. שימות, ימות יהודי. שישבר לו, שימות, שיהיה בדיכאון, שלא יודע מה. ימות, לא תסכים להיות איתו פעם אחת. לא מדובר באיסור. אם היו מתירים, היו דואגים שזה יהיה קשר לפי הדין. אבל הם יודעים מה יש לו בראש. מה עכשיו יתירו? ימות ולא תהיה איתו. אז הרופא בא בהצעת פשרה, אמר, טוב, לא תהיה איתו, אבל תלך לפניו. תלך לפניו. אני מה? תעבור כל יום, תגיד לו שלום, מה שלומך? איך... מזג אוויר יפה היום, אני ממהרת, זה, טוב. סתם, לא חלילה דיבור הזנות. אמרו החכמים, ימות ולא תלך לפניו. שימות. בא הרופא בהצעה שלישית, אמר, ידברו בטלפון. מה זה טלפון בזמנם? מעבר לקיר. היה חומה, היא תעמוד בצד אחד של הקיר, הוא יעמוד בצד השני של הקיר, לא רואים אחד את השני, וידברו. איזה דברים ידברו? דברי היתר. שמעת, עומדת לפרוץ מלחמה, הרב אמר ככה, היו צריכים היום לקרוא תהילים, וכו', וזה, דברים כאלה, לא חלילה, דברים לא קשרים. אמרו החכמים, ימות ולא תדבר איתו מעבר לקיר. במילים אחרות, יהודי ימות ולא מתירים לבחורה לדבר איתו בטלפון. אז היום אחת שיש לה ידידים, מה הם ימותו אם הם לא ידברו איתה? הם ימצאו ידידה אחרת, אל תדאגו. היצר הרע יש לו הרבה דרכים, הוא מכשיר את הכל. אז מה עכשיו העניין? אפילו שיהודי עמד למות, אמרו, ימות היהודי, ימות יהודי. ולא תדבר איתו בטלפון. והיום מה, הוא ימות? לא ימות. אז היום על אחת כמה וכמה, איזה עבירה גדולה זאת. אם בעניין של סכנה, פיקוח נפש, לא יתירו לדבר, מה יתירו היום? אין לזה שום יותר. לא ידידים בפייסבוק, לא התכתבויות, לא טקסטים, לא, איך קוראים לזה? מסנג'ר, וואטסאפ, מסנג'ר. יש טלפונים קשרים שיש בהם וואטסאפ. תראו, אני אגיד לכם מה הנקודה. באמת בפועל, הטלפון זה לא הבעיה, האנשים זה הבעיה. זה כמו ללכת ברחוב, אתה יכול להיכנס לחנות שירה, יכול להיכנס לחנות חזיר, יכול להיכנס לחנות של ג'ודאיקה, לקנות תפילין, יכול להיכנס לחנות של זנות.
זה ככה זה האינטרנט. האינטרנט מחולק למחלקות. אתה בוחר לאן להיכנס. אז לכאורה האינטרנט עצמו לא הבעיה. טלפון זה לא בעיה. מכונית זה לא בעיה. האנשים שמשתמשים בזה הם גורמים לבעיה. אלא מה? גדולי ישראל אומרים, נכון, הם מבינים את העניין. אם באמת אנשים יכולים להתגבר על היצרים שלהם, אז זה דברים נפלאים. אפשר להחזיר אנשים בתשובה באינטרנט, אפשר לשלוח דברי תורה, אפשר לשלוח וידאו, אפשר כל מיני דברים טובים לעשות בזה. רק מה הבעיה? הבעיה שרוב האנשים נכשלים בזה. נכון שיש אנשים שעושים בזה דברים טובים. אבל אם עכשיו נגיד 30% מהאנשים עושים דברים טובים, ו-70% נכשלים בזה בעבירות הכי קשות שיש, עדיף שזה לא יהיה בכלל. מוותרים על הטוב כדי לא ליפול בתוך הרע. זה הבעיה. אז לכן היום צריך גדרות. גדרות. מה זה גדרות? מה שאפשר כשר, עושים כשר. בארץ הרבנים מחליטים איזה טלפון כשר לו. פה אין את המודעות הזאת כל כך. אף על פי שעשו פה כנס באצטדיון והביאו 80,000 איש, זה לא השפיע על אף אחד. כל אמריקאי שני פה יש לו טלפון רגיל, משתמש בזה בעסקים והכל. בארץ להבדיל, מי שיש לו טלפון, מה שנקרא סמארטפון, מסתכלים עליו בעין שלילית. פה אנשים חשובים מאוד בקהילות, יש להם את זה, ואף אחד לא מסתכל להם בעין שלילית. מסתכלים אם הבן אדם צדיק או לא, אם הוא צדיק, מסתכלים עליו חיובי, לא צדיק, מסתכלים עליו בעין שלילית. לא הטלפון יגרום להגיד אם הוא צדיק או לא, אבל בארץ זה לא ככה. בארץ אתה יכול להיות צדיק גמור, יש לך חזקה של צדיק, יראו אותך עם טלפון, מה שנקרא לא כשר, יפסלו אותך. עד כדי כך הרחיקו לכת בארץ, שאפילו יש רבנים שאמרו שמי שיש לו כזה טלפון, לא לשים אותו עד קידושין בחתונה. כי זה פוסל אותו מלהיות אדם כשר. הבנתם? אני אומר, אני דעתי הקטנה היא, מה שכופים על אנשים בכוח, אסור, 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 הם עושים בשקר ובגניבה. עדיף למצוא דרך איך להתמודד עם הבעיה, קודם כל לחנך את הנוער, לחנך את הילדים, יש עולם חדש, להכין אותם למלחמה, לבוא ולהגיד לילד זה אסור, זה אסור. אתם יודעים, אם תכניס אדם לבית עם 60 חדרים, תגיד לו כל הבית שלך, הכל, לחדר הזה אסור לך להיכנס. כל החדרים שלך, הכל, חדר הזה אף פעם אל תיכנס. מה הדבר הראשון שהוא רק רוצה לעשות? דווקא להיכנס בחדר הזה, ולא רק זה, הוא יעשה את כל התחבולות איך לפרוץ פנימה. אבל אם גידלת אותו נורמלי, אמרת לו יש דברים רעים בעולם, וזה אסור, וככה וזה, רוב הסיכויים שהאדם לא ילך לדברים האלה, אם חינכו אותו נכון. אם לא חינכו אותו נכון, ועכשיו רוצים לקפות עליו, זה אסור, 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 בדרך כלל זה לא עובד, מה נעשה? רואים עם הנוער. יש אחד מהנערים שידרדר לאינטרנט ולכל הזבל שיש שם, שלא אמרו לו מיליון פעם אסור, הרי יש עשרות אלפים כאלה היום בעולם החרדי, עשרות אלפים, לקוד מלאה, מונסי מלאה, בני ברק מלאה, ירושלים מלאה, הם מסתובבים בפארקים, ברחובות, מחללים שבת, עושים עבירות, עושים את הדברים הכי גרועים, מכורים לסמים קשים, כל אלה שבאו מהבתים הכי חרדים שיש והכי טובים שיש, אני מבטיח לכם שהאימא בכתה עליהם ימים ולילות, והאבא התפלל עליהם, וכולם אמרו להם אסור, ובישיבות אמרו להם אסור, אסור, שייגץ, אסור, אסור. בסופו של דבר כל האסור הזה לא עובד. כולם כמעט נפלו בזה בסוף. אלה שהיה להם יצר הרע, נפלו בזה. יש ילדים ברוך השם, ההורים שלהם קיבלו הנחה משמיים. אין להם יצר הרע לזה. הם אוהבים ללמוד, הם לומדים גמרא בישיבה, הם מסופקים, שמחים, אפילו לא מבקשים טלפון. אתה רואה במשפחה, יש לך 10 ילדים, יש איזה אחד, שניים שלא עוזב אותך, רוצה טלפון, רוצה כדורסל, רוצה, אני יודע מה, ללכת למשחקי בייסבול, כל מיני דברים של גויים הוא רוצה. רוצה משחקי וידאו, רוצה השני, לא רוצה אפילו טלפון. אתה אומר לו, אני רוצה שיהיה לך טלפון, לשעת שרה, לא רוצה, לא רוצה טלפון. בא עם הגמרא, נכנס, יוצא, הוא שקוע בלימוד. זה מתנה משמיים, זה נשמה, ברוך השם, תאורה, וזה מסכן אחד שגלגלו אותו פה בעולם, ויש לו יצר הרע חזק מאוד. לא באנו עכשיו לדון בחינוך הנוער, זה נושא שצריך לתת עליו אלפי הרצאות אחד אחרי השני בלי הפסקה. אבל אנחנו, אני רוצה רק פה שהבנות ידעו פה, חבל לצאת מזה ובסופו של דבר להיחשב כחוטט. מי שיצא מהעולם החילוני, מעולם הבלוף, היא צריכה לצאת משם ולא להשאיר שם אצבע אחת אפילו. לא להשאיר שם רגל, לא להשאיר אצבע, לנתק את כל הטלפונים של כל הידידים למיניהם.
כל האינטרסנטים למיניהם, כל אלה שהיה לה איתם דברים לא כשרים ולא טובים וכל מיני עבירות שהיא עשתה בעולם, צריכה למחוק את הכל מהרקורד. חייבים לעשות על זה גם תשובה, זה לא מספיק רק לשכוח את העבר. צריכים להתחרט על זה, להתבייש, לעשות וידועים בתפילות, יום כיפור וכו'. ובשום פנים ואופן, אחד מהדברים להיות בעלי תשובה, זה לקבל על עצמה לעולם לא לחזור על החטא. מי שיצאה מעולם החילוני ועדיין מדי פעם מגיחה לשם, זה לא שייך. אסור עיתונים חילונים, אסור מגזינים חילונים, אסור כל מיני רכילויות חילוניות למיניהם. צריכים להיזהר מאוד. הכי טוב לא להיכנס בכלל לאינטרנט. בכלל, לא כדאי, לפתח חטאת רובץ, אתה בפנים קופץ אתך איזה תמונה לא קשרה וכו', ואז אתה סקרן ואתה רוצה לראות, לא כדאי להיכנס לזה בכלל. ותדעו לכם, אני אומר לכם מניסיון, לא, ברור שזה כתוב בספרים, אבל כשאתה רואה את זה מניסיון של החיים, זה עוד יותר חזק. מה שכתוב, כולנו יודעים, הכל אמת. יודעים, אבל מבחינה פסיכולוגית, כשזה קורה, זה הרבה יותר משכנע. כשאתה רואה את זה במציאות, מול עיניך, ואני אומר לכם, 21 שנה ניסיון, בנות שעזבו את העולם הבלוף, ובאמת עשו תשובה, וחרדיות רציניות, בלי חוכמות, זכו לבחורים הכי יעלומים שיש בעולם. בין זה בעלי תשובה, בין זה חרדים מלידה, לא משנה. זכו לבני תורה, זכו לאנשים שעובדים על עצמם, ויש להם מידות, ומטפלים בהם כמו מלכות. לפעמים יש כסף, לפעמים אין כסף, זה לא חשוב, זה בידי השם. יש אנשים צדיקים, בקושי יש להם אוכל, יש רשעים טובים במיליונים. מה שהשם רוצה זה מה שיהיה. אבל מה? בחורות שהיו צדיקות גדולות, רואים, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו, כמו שהגמרא אומרת. גמרא בסוטה, עמוד ב'. גמרא אומרת, מזווגים לו לעם הריש לקיש, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. נכון, יש לפעמים יוצא מן הכלל. זה ככה השם עשה את העולם. לכל כלל יש יוצא מן הכלל. יש גם בחורות צדיקות גמורות שנפלו בפלגמטים, פרחחים, אנשי בלוף. לפעמים הסיבה שהקדוש ברוך הוא עושה שלכל כלל יש יוצא מן הכלל, כמו שאומרים בתפילה, כל היוצא מן הכלל לא יצא ללמד על עצמו, אלא ללמד על הכלל יצא. שברגע שרואים שמשהו יוצא מן הכלל, הוא לא בא ללמד על עצמו, הוא בא ללמד על הכלל עצמו. למשל, אם רואים עכשיו אדם נכה, בלי רגליים, על כיסא גלגלים, אתה הולך ברחוב, בחיים שלך לא חשבת שאתה צריך כל יום להודות להשם שיש לך זוג רגליים. אתה לוקח את זה כמובן מאליו. אתה רץ, הולך, קופץ, עולה מדרגות. ביג דיל, אז מה אם יש לי רגליים? לשבעה מיליארד אנשים גם יש רגליים. לא אני מרגיש עכשיו זכיתי בלוטו בגלל שאני מסוגל ללכת. מתי אני ארגיש שהרגליים האלה זה שווה מיליארדים? שאני רואה נכה עכשיו עם הכיסא גלגלים, מנסה לפתוח איזה דלת באיזה בנק, הוא לא יכול אפילו להיכנס עם הכיסא, הוא צריך לעמוד בשלג עד שיבוא איזה מישהו שידחף לו את הדלת וייתן לו להיכנס. אז אתה אומר, וואו, אם היה לי כאלה חיים, אם היה לי כאלה חיים, או אדם הוא חופשי, הוא מעריך את החופשיות שלו, הוא לא מעריך את החופשיות שלו. מתי אדם יעריך את זה שהוא חופשי? שהוא אין לו, הוא לא עבד, שהוא לא סגור בכלוב? מתי? שיהיה בכלא. כשאתה הולך לבקר אנשים בכלא, אתה פתאום רואה אנשים אחרים לגמרי. כל הגאווה שלהם ירדה לכלום, הם אבלים וחפוי ראש, כל הביטחון העצמי שלהם ירד לאפס, מושיבים אותם בתוך תא עם חלאות המין האנושי, שירותים, אין לה שירותים דלתות. האדם צריך לשבת, לעשות את צרכיו, ויושבים כמה אנשים מסתכלים עליו. תארו לכם מה זה. יש עונש יותר גדול מזה, אני שואל אתכם. האדם עכשיו צריך לשבת, אין צניעות, אין פרטיות. מאלה, תסגרו עם איזה וילון, משהו. שום דבר, משפילים את האדם עד עפר. ברגע שהאדם היה במקום כזה, ופתאום עכשיו הוא יוצא ויושב בשירותים נורמלי, אפילו את השירותים, הוא מוכן לגור פה. זה נהיה לו וילה השירותים עכשיו. אומר, מה, איפה שהייתי? תן לגור פה, אני מסכים. למה? הוא פתאום מעריך מה שהיה כמובן מאליו. לכן הכלל, אנשים לוקחים את זה כמובן מאליו. מדי פעם, הקדוש ברוך הוא עושה יוצא מן הכלל, ואז אתה רואה את היוצא מן הכלל, אתה אומר, וואו, אם הייתי ככה, ואז אתה מתחיל להעריך את מה שיש לך. זה אחד הסיבות. אבל יש לזה עוד סיבה.
למה בחורה שחזרה בתשובה, לפעמים קורה שבכל זאת התחתנה עם איזה אחד, ובסוף מתגרשת שהוא היה על הפנים, לא יראת שמיים, הכל בלוף, לא תורה, כל מה שאמרו לה בשידוחים הכל היה שקר, למה זה? אם כל החרדיות בעולם היו מתחתנות עם זיווגים של מלאכים, וכל החרדים בעולם היה להם את הנשים, כל אחת צרה עמנו, יש מישהו שהיה נשאר חילוני? מי היה רוצה להיות חילוני? אף אחד לא היה רוצה להתחתן עם חילונית, כי אומר מה, חילונית זה 70% גירושין. תראה, אצל החרדים אין אף מקרה רע. כולם נשואים באושר. אין אפילו אחוז גירושין. אין מחלות נפש, אין מריבות, אין אלימות, כל הילדים מצוינים. בטח, אדם רוצה כל החיים שלו לסבול מאשתו או מבעלה. אז היה אומר, רק בשביל זה שווה לי להיות שומר מצוות. כשיהיה לי אישה טובה, נאמנה, ילדים טובים, לא נרקומנים, כל הדברים, אז מזה הבן אדם היה רוצה. אז ממילא לא הייתה בחירה. ממילא על כל 100 מקרים יש איזה אחד שלא יצא טוב, אז השטן אומר לחילוני בראש, אתה רואה הכל שטויות, חרדים זה אותו דבר, חילונים זה אותו דבר, בכל מקום יש את הבעיות האלה. זה גם מה שאנשים כותבים בתגובות באינטרנט. חשבתי שחרדים לא גונבים, הנה אז אחד גנב, הפכו את כולם לגנבים, אחד הרביץ לאשתו, כולם אלימים. למה? ככה השטן גורם שיהיה עדיין בחירה בעולם. כי אם כל מי שהיה צדיק מיד מקבל פרס, וכל מי שרשע מיד מקבל סתירה, אף אחד לא היה רשע, וגם אין ניסיון. אבל יש לזה עוד סיבה, כל השידוחים שנכשלים כמעט כולם זה טעויות אנוש של האנשים, זה לא היה שידוך מתאים. כל, למשל, אני עכשיו אספר לכם מקרה, קרה לי כבר אולי מאות פעמים עד היום, שאני עזרתי אנשים, אמרתי לבחור או לבחורה, זה לא הזיווג שלך או שלך, זה ייגמר רע מאוד, אתה חייב לשמוע לי, תתפטר מהיצר הרע ומהתאוות שלך ומהלחץ, לא מתחתנים תחת לחץ, יש כאן נורות אזהרה בלי סוף, אי אפשר להתחתן, זה שידוך לא טוב. והלכו מאחרי גבי והתחתנו, וכולם נכשלו. כולם, לא קרה פעם אחת שזה היה טעות. כולם התגרשו בעוגמת נפש שאין דוגמתה. והמקרה האחרון זה אחד, שהיה מקורב אליי, והכביא ממני את כל הדברים השליליים, ומכולם, ואחרי חודש התגרש, וחרב עליו עולמו, והוא מיואש, מדוכא, ואני אמרתי לו, אני מתפלא עליך. אתה קיבלת מה שמגיע לך. למה אתה מאשים את העולם? למה אתה מאשים את השם? איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. טיפשות של האדם מסירה אותו מדרך הישר, במקום מאשים את עצמו, מאשים את השם, או מאשים אנשים אחרים. אמרתי, א', אף אחד לא חייב לך כלום. ב', כל הדברים האלה שעכשיו מתגלים, הרי אתה ידעת אותם לפני, למה לא אמרת? כי ידעת שברגע שתגיד לנו, לא ניתן לך להתחתן, נכון? לא המשפחה שלך ולא הרבנים שלך. אז את מי רימית? רימית את עצמך. עכשיו אתה משלם את התוצאה של העוולות שעשית לעצמך, ואתה בסוף בא ויש לך רשות להיות בדיכאון ולהיות עצוב? אדם מרמה את עצמו. היה פעם אחת בחור בישיבה, הבחור הזה, שמעו טוב, זה מכל הבחורים שהיו פה עד היום בישיבה, אני כבר מעל 20 שנה פה, הוא הבחור הכי טוב שהיה פה, מבחינת מידות, לא מבחינת לימוד, מבחינת לימוד היו למדנים יותר גדולים ממנו, מבחינת בן אדם, מבחינת מידות, מבחינת לב זהב, הכי טוב שהיה פה בישיבה. איך הוא חזר בתשובה? שמעו טוב. יום אחד אני מקבל טלפון, אתה מוכן לקבל חילוני לשבת? מאיפה הוא? מברוקלין. איך הוא הסכים לבוא לשבת? הוא גר עם בחורים ובחורות בבית בברוקלין, בית בושת שם, ואמרנו להם הוא מוכן לבוא לשבת למשפחה חרדית, ומכל האנשים הוא היחיד שהסכים. אמר בסדר. אמר כי כן, תשלחו אותו. היה לפני בערך 18 שנה. הוא מגיע אליי לשבת, בלורית ככה, כמו הגלים בהוואי, קראים את הבלוריות האלה? סידר אותה ככה עם ספרי, טונות של ספרי הוא שם, פאות כמו סכינים של נינג'ה, פאות, לא יודע איך המציאו את הפאות המטומטמות האלה ככה, חשכו עיניי שראיתי אותו, בא אליי ככה,
בסדר, זה מה שהשם שלח, זה מה שצריכים להתמודד. ישבתי איתו בשבת, דברי תורה, הוכחות וזה, העיניים שלו ככה, ככה, בדיוק ככה. וואו, איך לא יודעים את הדברים האלה, איך לא ידעתי את זה. נגמרה השבת, אתם יודעים מה, אני אגיד לכם את השם שלו גם. למה, אם אני לא אגיד שם, יגידו ממציא. אני גם אגיד לכם איפה אפשר למצוא את הבן אדם. קוראים לבחור יובל אמרני, היום קוראים לו יואל, הוא החליף את שמו, כי יובל זה לא כל כך שם טוב. הוא גר ברמת עמידר בבת ים, עד היום חרדי, לומד 3/4 יום, ועובד קצת במאפייה שם. ברמת עמידר יש מאפייה לעוגות, תבואו לשם בלילה, תראו אותו עובד לילה. ביום לומד כל היום, בלילה עובד לפרנסתו. תלכו תשאלו אם הסיפור אמת או לא. בקיצור, אז הוא נשאר איתי כל השבת, מוצאי שבת, נגמרה השבת, הוא חזר לברוקלין, תעבור שעתיים שלוש, הוא מטלפן לי, אומר לי, אל תשאל מה עושים לי פה, כל החילונים. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אומר, כולם יורדים עליי, התחרפנת, השתגעת, שטיפת מוח, לא מתאים לך יובל. אמרתי לו, אבל איפה, איך הם יודעים איפה היית? הוא אומר לי, בגלל הכיפה. אמרתי לו, מה, אתה נשארת עם הכיפה? הרי הוא בא אליי בלי כיפה. אנחנו נתנו לו כיפה. אמרתי לו, מה, הלכת לבית שם? לא, כי כולם שיוצאים מהבית, ישר מורידים את הכיפה. מה, הוא בא לחרדים לשבת. אומר לי, איך אני יכול להוריד את הכיפה אחרי מה שהראית לי בשבת? קיצור, מכאן והלאה הדרך לישיבה הייתה קצרה מאוד. הבן אדם בא לישיבה, ניקה, בישל, הוציא את הזה וטיפל בכולם, למד. יום אחד אומר לי, תראה, הייתה איזה בעלת תשובה, גם בעלת תשובה שלי מהשיעורים בברוקלין. אמר לי, אני, הציעו לי את השידוך הזה וזה, והוא כולו, הוא בחור צעיר, מתלהב. אמרתי לו, זה לא שידוך בשבילך, חביבי. זה לא השידור בשבילך. לא, אבל תבין, אני קשה לי פה, אני כבר 3 שנים פה, זה לא פשוט. באתי במיוחד, 1 בלילה ישבתי איתו באור ישראל במדרגות שם. אתם מכירים את המדרגות שעולים מהחנייה? במדרגות ישבתי איתו שעה, שעתיים, מתחנן אליו. אל תתארס, אל תתארס. היצר היה חזק, הבן אדם התארס, התחתן, הביא ילד לעולם, ומשם החיים שלו נהפכו לגהני גהנום. מיועל? כן, התגרש בסוף, ועלה, כמובן כל הזמן הזה הוא לומד, הוא אברך, ואחרי זה הקדוש ברוך הוא ריחם עליו, מצא לו אישה צדקת, פעם אחת ביקרתי אותם 5 דקות, צדקת, יש לו כמה 4 או 5 ילדים, חרדים, שלום בית, משפחה לתפארת. גם השם עזר להם, יש להם בית. איך אומרים? השתבח שמולד. זאת אומרת, הסוף שלו היה טוב, אבל הוא אכל איזה 2 חצץ. למה? אנשים מתחתנים מהסיבות הלא נכונות. זה הבעיה, או שאין להם הכוונה, או שהם לא שומעים למה שמציעים להם. אז אני אומר לכם, קודם כל, דבר ראשון שמציעים לכם יהיה פעם שידוך, אפילו שזה יהיה אחד חכם כמו הרב עובדיה, יודע את כל הגמרא בעל פה, זה דבר מצוין כמובן, אבל צריכים קודם כל לבדוק את המידות של האדם. יראת שמיים קודמת להכל. יש לו יראת שמיים, הוא שומר על העיניים, שומר על הלשון, מתלבש כמו בן אדם, מדבר בדרך ארץ, קם בשעה נורמלית בבוקר, אין לו שום שימושים. אני למשל, בתור בחורה, בחיים לא הייתי מסכים להתחתן עם בן אדם שמעשן סיגריות. אין בושה ובחילול השם יותר גדול מזה. ואני יודע שיש רבנים גדולים שמעשנים, מכילה מכבודם, זה עדיין לא אומר שזה מותר וזה דבר נכון. אני לא חלילה שופט אף אחד, אני יודע שמי שכבר התחיל עם זה אולי בחילוניות שלו, קשה לו לצאת מזה, בסדר. אני יודע שזה קשה, עובדה שאנשים לא מצליחים להיגמל מזה, אבל אני הייתי נגעל מזה. קודם כל זה לא נעים, זה מסריח, זה הורס הכל, כל רגע לצאת, להיכנס, לנסוע לקנות סיגר. איזה מין דבר זה? אתה רואה בחגים, אני אומר להם שאתם שולחים לי אורחים, אל תשלחו לי מעשנים. אומרים, אבל מה, יום טוב. אני אומר, בגלל זה אל תשלחו, שבת הם לא יכולים לעשן. יום טוב כל 10 דקות, כולם עומדים כמו פושטקים ברחוב עם הסיגריות. אלה בני תורה אלה? מה זה הדבר הזה? אני, אם חלילה הייתי מחוס, אני בחיים שלא לא שמתי סיגריה על השפתיים. פעם אחת אפילו לא. למה? כשאני הייתי ילד, אבא שלי אמר לי, תדע לך, אם אתה תתחיל עם זה, אתה תהיה מסכן כמוני.
זהו, אתה נהיה עבד של הסיגריה, שולט לך בחיים, עד כדי כך הוא אומר לי, היה יכול להיות לי עוד דירה היום, ממה שהפסדתי על הסיגריות, הורס את הבריאות, תראה איך משתעלים, תראה אי אפשר לעלות מדרגות, ברחוב שהוא הכניס לי טראומה מזה, לא רציתי אפילו פעם, וכל החבר'ה, אתם יודעים מה זה בית ספר, יא אפס, יא לוזר, תראה מה, אתה לא גבר, הם חושבים הילדים בני 14, 15, 16, שאם הם מעשנים הם נהיים גברים, היום לצערנו זה כבר הלך לסמים, אבל זה המציאות, קודם כל זה דבר לא טוב, אז זה גם זה דבר מגונה, זה אחד, דבר שני צריך לראות שהאדם לא עצבני, לא קריזיונר, ויש המון חולי נפש היום, העולם מלא בחולי נפש, מלא מלא, כמויות אדירות של חולי נפש, אנשים שהם קנאים, אנשים שהם צרי עין, אנשים שכל דבר קטן מקפידים, תראו, אני אגיד לכם, יש אנשים שיש להם מחלה שזה נקרא פדנטיות. פדנט. עכשיו, פדנטיות, לכאורה, מה רע בזה? מה רע להיות קפדן? מה רע להיות נקי, מסודר, הכל במקום, הכל על הדקה, הוא אף פעם לא מאחר בשנייה? זה לכאורה מצוין, לא? זה מחלת נפש סמויה, שהרבה לא יודעים אותה. למה? נכון שזה בדברים מסוימים טוב מאוד, שאדם, אתה יודע, הוא אומר שבע זה שבע, לא שבע וחמישה, זה טוב. ואתה יודע שהחולצות שלו תמיד תלויות, והנעלי בית תמיד יהיו במקום, והוא גומר לאכול אז הוא לא ישיר פירורים, בסדר, אתה מבין, זה הטוב שבדבר. מה הרע שבדבר? שכל דבר שסוטה מן השגרה אצלו, הופך אותו למפלצת. הוא יוצא מדעתו. עד כדי כך שאני לא אשכח שפעם אחת באתי לתפילת מנחה באחד הבתי כנסת פה, ואני הייתי העשירי. היו תשעה בבית הכנסת. עכשיו, כשאתה מגיע לבית הכנסת, אתה לא יודע מה הולך בפנים. אתה לא יודע, יש עכשיו 20, יש 50, יש 10, אתה לא יודע. אז אני הולך בשביל. איך שנכנסתי לבית הכנסת, היה אחד מהפדנטים האלה, הייתי 20 שניות באיחור. 20 שניות. קפץ עליי. time is time. אמרתי, מסכן, חולה נפש. time is time, 20 שניות. לא, עכשיו באת חצי שעה באיחור. 20 שניות. עוד לא הספיקו להגיד מילה אפילו. time is time, אומר. זה סוג של מחלת נפש. אז אחד כזה, עכשיו לכי תתחתני איתו בבית. למה ככה? למה לבשת את זה? אמרתי לך 20 פעם לא זה. למה זה באמצע החדר? למה הילד לא לקחת אותו? כמה פעם צריכים לדבר איתך? אתה לא יכול להסתדר איתו. אפילו שהוא מתפלל ולומד ומה. מה, מי יכול לחיות עם בן אדם כזה? שמו לך גסטאפו KGB על הראש, כל... לא, לא נתן לך לנשום, כל דבר. אבל הוא גם יכול לשחק אותו בתפלות. צריך, צריך חוש. קודם כל צריך כל אחת... לא לראות את זה. כל... רואים את זה, אבל... קודם כל אני נותן לכם... אני נותן לכם טיפ, טיפ בחיים. כשאתם יוצאות עם בחור ועושה עליכם רושם יפה, פותח את הדלת וזה, מזיז את הכיסא בשבילך, לא להתפעל מהשטויות האלה, בשלושה דייטים הראשונים הם מעולפים. כבר הם, הכל משחק. צריכים לגרום לו להתעצבן, לראות איך הוא מגיב. איך עושים את זה? אין דבר שנשים יודעות יותר טוב מזה. עצבן את הגבר. איך עושים את זה? לאחר לדייט זה לא טוב, כי יכול להיות שהבן אדם יקבל עליך רושם שלילי. לא אמרתי לעשות דברים שיגרמו לך להיראות רע, אולי זה כן בחור טוב, תפסידי אותו בגלל שטויות. אחרי שיוצאים כמה פעמים, בדבר אחד כדאי לעצבן אותו, לראות איך הוא מגיב. אם הוא נהיה אדום ועצבני ומתחיל להשתולל וזורק מילים, או שהוא תחת שליטה. רואים, למשל דבר שהוא דעתו, תגידו לו הפוך. אני לא מסכימה עם זה, לדעתי ככה צריכים לעשות, לראות איך התגובה שלו. ואם באמת רואים שהוא הגיב נכון והכל בסדר, זכותך, כל אדם ודעתו, אני ככה וזה, ואם את חושבת ככה, בסדר, זכותך. אז תגידי לו, אני סתם אמרתי לך את זה, רציתי לראות איך תגיב. שלא יחשוב שיש לך דעות מעוותות. צריכים לבחון את העצבים של הבן אדם. צריכים קודם כל חקירה יסודית מהבן אדם. חקירה יסודית. לפני שיוצאים לשידוך. הוא אמר
איך עושים את זה, אני לא יודע כרגע. עכשיו אני אתחיל לתת לכם שיעור איך עושים חקירה, אבל אני עכשיו אומר לכם מה צריכים. אחרי זה נראה איך עושים את זה. קודם כל חקירה יסודית לפני שמסכימים לצאת לפגישה. לא לצאת לכל פגישה, אבל זה סתם בזבוז זמן. 90% מהפגישות אפשר לנטרל לפני שבכלל יוצאים. על ידי ברור נכון. שואלים, מתעניינים, רואים שהבנם לא מתאים, זהו זה. לפעמים הוא מתאים, לפעמים הוא לא מתאים. דבר נוסף, לא להתפעל אם אומרים לכם, הוא הכי חריף בישיבה, הוא גאון, הוא למדן, הוא לומד 16 שעות ביום. הכל מצוין, זה ודאי שזה דברים נפלאים. אבל מה זה יעזור אם הבן אדם מפלצת במידות? כן, אם נתתי לכם קודם דוגמה על אדם עם זקן שקורא לעצמו, אני יודע מה, שהוא עומד ומשקר בפרסיה וממציא עלילות על אנשים, פעם על הרב ההוא, פעם על הרב, כל יום ממציא שקרים חדשים. זה האדם שכביכול למד ויודע, והוא יודע שיש ספרי מוסר, ואין לו רבע של גרם של אחוז של יראת שמיים. עומד וממציא כאלה עלילות ושקרים על אנשים, קורא להם בשמות גנאי, את רוצה שזה יהיה בעלך, אדם כזה ירצח אותך יום ולילה ואת הילדים שלך. זה כבר מראים בעולם איך הדמות המכוערת שלו, תארו לכם מה הוא עושה לבני ביתו. כתוב שאחד הדברים, יש, אני למשל, כשאתה מטלפן לבית של אדם, כשאתה מבקש לדבר עם האדם הזה, איך שאשתו עונה לטלפון, אם אתה פיקח, אתה כבר יכול לדעת עליו הכל. אם היא עונה עליו בשמחה ובלבביות, וקוראת לו באהבה וחיבה, וחיבה, חכה, אני אחפש אותו, מוישי, מחפשים אותך, ורואים מהשיחה, מתוך כדי איך שהיא מתנהגת, רואים אם היא מחבבת אותו, או שהיא מתאהבת אותו. לפי התשובות כבר רואים, אותו דבר הבן שלו. אבא וזה, יש אבא ויש אבא. הולדן, ככה, צריך לקרוא לו עכשיו, הוא מתאהב אותו. בני ביתו של אדם יודעים מי הוא. בחוץ הכל במה. הכל בלוף. בבית יודעים בדיוק מי. אשתו יודעת, בעלי מחור, בעלי מציג הצגות, בעלי גפתן, בעלי עצלן, בעלי אני יודע מה גנב, הוא לא ישר, הכל יודעת, מה היא לא יודעת? לפעמים רק מה היא תעשה עכשיו, יש לה ילדים וזה, זה המציאות שלה. אני מכיר אישה אחת שקיבלה התקף לב מהעלילות של בעלה. כמה אנשים מקבלות התקף לב בגיל צעיר? נדיר מאוד, לא? שמעתם פעם על אישה שקיבלה התקף לב? לא הגיעה לגיל 40, קיבלה התקף לב בבית חולים. אבל אני ידעתי מאז ומתמיד מי זה בעלה. מכיר אותו מהתחלת דרכו, רק כל הזמן מבלף אנשים וגונב להם ונוחל. ומסתם, כבר הבנתי שאנשים דופקים להם בדלת, איפה הכסף, איפה בעלך, ומטלפנים לה לחפש אותו, והוא כל הזמן ממציא שקרים. איך אישה כזאת יכולה לחיות? איזה חיים אלה? תגידו לי אתם. צריך להיזהר היום. בקיצור, אני אומר לכם, תשמעו טוב, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. אם את הבנות שפה יחזיקו מעמד עם כל הקשיים, סבלנות, ינתקו את הקשרים עם בחורים מהעבר, לא גישה לאינטרנט, לא מקומות שאסור ללכת, יש עבודה טוב מאוד, אין עבודה גם טוב, זה בידי השם הפרנסה, זה לא בידי העבודה, העיקר לא להישבר, בסופו של דבר הזיווג המתאים יתחיל, והשם ישלח את הזיווג המתאים, חייבים, אנחנו חייבים לפעול עם אמונה, מי שאין לו אמונה בדבר הזה, אז מה שווה כל הדת שלו? כל הדת מבוססת על אמונה, כל אמונה, יש אלפי פסוקים, כל התהילים זה משפטים, דוד בוטח בהשם, סומך על השם, אני אשלך יאבך על השם, וזה אשיר על השם כי גמל עליי, הכל תודה ואמונה, סומך עליך, אל תחזב אותי, אני רק בידיך, בסוף בן אדם בא אומר, לא יצא לי כלום, מה יעזור לי המדרשייה? לא נכון, הפוך, הזיווגים הכי טובים יצאו מבחורות שהרבה מדרשיות, הכי טובים. יש כמה מדרשיות גדולות בארץ, ששם כן הצליחו אחרי לבנות שם זה, יוצא משם מאות שידוכים בשנה, ולבחורים הכי טובים, תדעו לכם את זה. זאת אומרת, יש בזה מעלה גדולה. בחורה היא קשורה למקום, מקום שבמיוחד פה, זה סביבה חרדית, את באה למשפחות חרדיות בשבת, מכירה אנשים חרדים, זה משפיע על הבן אדם. מי שחס וחלילה מכאן תלך לברוקלין, או אני יודע מה, מנהטן, או קווינס, מה, הרמה של החרדיות שם מתקרבת לפה? אין בכלל מה להשוות, זה ממש לעבור מירושלים לסדום. ראיתם מה קרה ללוט? לוט נפרד מאברהם, הלך לסדום, עבר לסן פרנסיסקו, תראו מה קרה. הכל הלך, כל הצדיקות שלו ירדה לאפס.
אין מציאות כזאת שבן אדם יעבור ממקום של תורה. הגמרא אומרת, רבי יוסי בר קיסמא, הוא הולך ברחוב, פנה אליו איזה עשיר. אמר לו, אנחנו רוצים להביא אותך להיות הרב שלנו, אין לנו רב בקהילה. יש לנו קהילה של יהודים, אין שם בכנסת, אין ישיבה, אין רב. בוא, תלמד אותנו תורה. איך אומרים, נותנים לך צ'ק פתוח. צ'ק פתוח. כמה שאתה רוצה תקבל, כסף, מהמשרתים. מה, תגיד מה שאתה רוצה, בית. יש לנו כסף. מה הוא ענה לו? אם תיתן לי כל הכסף והזהב שבעולם, אין אני דר אלא במקום של תורה. מקום שכבר יש שם תורה, שאני לא ייפול, והילדים שלי יהיה להם איפה ללמוד, ואפשר משם ללכת ולעשות קירוב, מצוין. אתה רוצה לשים אותי במקום שאין יראת שמיים, כולם חילונים מסביב, כל היום כללות, צעקות, חילולי שבת, אני יודע מה, טלוויזיות מכל חדר, לא רוצה להיות במקום הזה. אין יראת השם במקום הזה והרגוני. איך אפשר לבודד את עצמנו? אני באה מעולם מאוד של גרעין תורני, ועשינו הנוער הדתי לאומי יותר, לבוא כקהילה ולנסות לחזק, אבל בהתחלה אתה הם באים 2-3 משפחות, אין מה לעשות, אבל אני רואה את העבודה שאחר כך הם עושים בערים, לוד, רמלה, איפה שאני גר, בהרבה ערים, הם עושים עבודה. קודש, הם מביאים תורה, הם מביאים לימודי תורה, הם מביאים דברים... אם מביאים במכה כמה משפחות חרדיות, זה טוב. בהתחלה זה... אז לפחות יש להם גרעין, כמו שאמרת. אבל בן אדם שעובר, עכשיו נגיד בחורה מכאן תרצה לעבור לברוקלין, לאן תלך? או לקרוב משפחה, או לאיזה חברה, או היא תסחור חדר באיזה מקום. זה סכנת נפשות לנשמה שלה, מה? למה לא להחזיק מעמוד עוד כמה חודשים, אפילו שנה, שנתיים, כמה שהשם ירצה, ובסופו של דבר להקים בית חרדי. מכאן כבר אפשר לעלות לארץ, אז כבר עולים בתור זוג, אז פחות הסכנה ליפול. אם האדם עולה בתור אבק, הוא יכול ליפול צ'יק צ'ק, הוא בא להורים שלו, אין שם כלום, אין כשר, אין שום דבר. שמועיים שלוש, הוא נופל. היו מקרים כאלה. בחורים שהגיעו לרמות גבוהות, איך שחזרו לארץ, התמוטטו. טוב, אנחנו בעיקרון סיימנו, עכשיו אני אתן זמן לשאלות. בבקשה. שאלה, אני דיברת על זה שאנשים שעשו ריקודים מעורבים, אבל כתוב שביום, בתשבטו באב, זה יום השמחה, כי אנשים יוצאות לרקוד במחולות. נכון, נכון. קודם כל, תראי, אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה הולך אז בזמנם בט"ו באב. נכון שאנשים התלבשו, כולם לבשו את אותם בגדים, כדי שלא יגידו מי עשירה, מי ענייה, ויצאו. עכשיו, השאלה איזה ריקודים רקדו? הורה אולי, מעגלי, משהו כזה? לא בטוח שרקדו את הריקודים של היום, זה א'. דבר שני, יום אחד בשנה עשו את זה למטרות שידוכים. למה? לא היה היום אינטרנט. ג'יידט, אני יודע כל הדברים האלה, אני חרדי, אני אולטרה אורתודוקס, אני דתילוני, אני זה, אני כיפה סרוגה, אני כיפה שחורה, זה לא היה הדברים האלה. ומילא לא היה שום דרך להשתדך, איך השתדכו? עושים יום אחד לשידוכים והיום משתדכים. איך היו עושים את זה? לעולם לא נדע. שיבוא משיח, נשאל אותו באמת איך עשו את זה. אבל מה את חושבת, שאנשים באו לראות שם איך בחורות רוקדות? באו לראות ואמרו, הנה, זו זיווג טוב, זה זיווג טוב. ישבו, דיברו והוציאו משם שידוכים. מה שלא יהיה היום, כל גבר בעולם שתשאלי, אם אישה רוקדת בפניו, אם זה מגרה לו את היצר הרע, התשובה של כולם תהיה כן. אלא אם כן, יש להם איזה בעיה נפשית או רפואית. חוץ מזה, אם גבר יגיד לא, סימן שהוא לא נורמלי. כי זה ככה השם לא עשה את העולם, השם עשה את העולם עם חוקים, זה נגד החוקים, משהו זה לא בסדר. אלא אם כן, זה איזה חכם גדול, שהוא כל כך שקוע בתורה. היה לנו מקרה כזה פה בישיבה, היה כאן המתמיד הכי גדול בתולדות הישיבה. מאז שהישיבה הוקמה, 30 שנה, לא היה מתמיד יותר מנו. בכל מצב הוא היה לומד, באוכל, קיבל על עצמו עול תורה. ושהבן אדם הזה מתארח אצלי לפעמים בשבתות, יום אחד אשתו פנתה אליי, היא יכולה לשאול אותי שאלה, כאילו, על השידוך, על הניסויים שלה. אמרתי לה, כן, היא אומרת לי, תשמע, אני לא יודעת מה לעשות. אתה יכול לדבר עם בעלי, מה קרה? ועל הצדיק, בעל מידות, למדן, איש חביב, קריזמטי, נחמד, כל המעלות. אמרתי, מה כבר יעשה? היא כזה צדיק. מה קרה? היא אומרת לי, הוא לא נוגע בי. כלום, כאילו אני אבן בבית. אמרתי לה, מה, יש ביניכם מתיחות, ריב? שום דבר, מה פתאום? הוא לא רב איתך, לא אמר לך משהו, הוא מאיר לך, מה פתאום? אז מה קרה? הוא קורא להם בספרים. אז היא אומר, אין לו אליי שום דיזייר, שום תאווה.
כלום. אז אני באתי אליו, תפסתי אותו בהזדמנות כמה ימים אחרי, אמרתי, תגיד, אתה יודע שאתה התחתנת, אתה חתמת על הכתובה, אחד ההתחייבויות שלך זה להיות באופן אינטימי עם אשתך, זה מחויבות, זה כמו להניח תפילין. עכשיו, אם אתה רוצה ללמוד תורה, אתה תוותר על תפילין? לא תוותר על תפילין, נכון? כי זה חיוב מן הדין. אם האדם עכשיו כל יום למד תורה ולא רוצה להניח תפילין, אומר, חבל לי על ה-10 דקות, רוצה ללמוד תורה, זה לא צדיק זה. במצווה הבאה, אתה מחויב לעשות, להניח תפילין. אמרתי לו, אתה מחויב להיות עם אשתך, לפי דרישתה, מה זה, אתה לא יודע את הדינים? אז מה הוא אמר לי? אומר לי, אני באמת רוצה, אבל אין לי שום, אני, מרוב שאני שקוע בתורה, התורה הרסה לי לגמרי את היצר הרע. אין לי יצר הרע לאישה. לא אכפת לי, אני יכול כל החיים להיות בלי אישה. אמרתי לו, אם ככה, אתה צריך להוריד מהרמת לימוד שלך. חזור להיות נורמלי. למה? התפרק לך הבית, הילדים שלך היו זרוקים באיזה מקומות, תקבל על זה עונש בשמיים, על זה שהתמדת על חשבון האישה והילדים והרסת את הבית. ובאמת הוא עשה איזון, ברוך השם הכל הסתדר, ככה זה צדיק אמיתי, נותנים לו מוסר, הוא מבין. אמרו לו את זה, אנשים שמבינים קצת, הוא שומע, הוא מבין, הוא עשה שינויים. כל האהבה שלו לתורה, הרי הגמרא אומרת בן עזאי, הוא בא ולימד כמה חשוב לשאת אישה ולקיים מצוות פרו ורבו. אמרו לו התלמידים, נאה דורש, נאה מקיים. מכאן בא המשפט הזה. איך אתה נותן לנו דרשות שאתה בעצמך לא מתחתן? מה הוא ענה להם? מה אעשה שחשקה נפשי בתורה? מה אני יכול לעשות? אני מכור לתורה. לא יכול לחיות רגע בלי תורה. איך אני יכול להתחתן? אני יכול להיות עכשיו, להיות אבא, בית, נאמן, טפל בילדים. אני כל היום בתוך הספרים, לא יכול. אז הגמרא אמרה, מה הדין שלו? הרי זה המצווה הראשונה ביהדות, זה פרו ורבו. גבר חייב שיהיה לו לפחות בן ובת. הגמרא אומרת, בן עזאי אנוס, פטור. למה? הוא מרוב שהוא בתורה, הוא לא יכול להיות בעל ולא יכול להיות אבא. אבל מאז בן עזאי אין אף אחד יותר שפטור. זה האחרון שהיה עמל בתורה במדרגות, שזה על אנושיות. אחד כזה אנוס. כל שאר האנשים, קל וחומר, אנחנו הפשוטים, מחויבים להתחתן ולהביא ילדים ולחיות עם כל העניינים של עבודה ופרנסה, כל מה שהשם עשה בעולם. הרי הקדוש ברוך הוא רוצה שאנשים יהיו כל הזמן בתורה ובמצוות, נכון? הוא לא רוצה שנבזבז זמן לשטויות. למה נתן לנו כל כך הרבה בלאי בחיים, עבודה, נסיעות, טראפיק, כל מיני דברים, מבזבזים אלפי שעות בחודש על הדברים האלה. היה נותן לנו חיים, פרנסה יורדת מהעץ. יש לך עץ, הנה לוקח לך אשכול, יש לך פרנסה לחודש. כמה שאתה רוצה, בלי דאגות. היה עושה מין עולם כזה, שהאדם רק לומד, הכל 100%, יש לו ילדים, ובמילא כולם עסוקים במצוות. אלא אתה רואה שדווקא השם רצה שמתוך החושך, מתוך הערבוב, מתוך הזוהמה, מתוך כל השקר שבעולם, מתוך הקושי של הפרנסה, תתעלה מתוך זה. זאת אומרת, מה זאת אומרת? אתה תאמין ב-100%, אתה לא צריך עבודה. הכל יהיה לך בסדר. למשל, שמתחתנים, תדעו לכם, אחד הדברים, זה צריך הרבה שיקול דעת. הרבה פעמים בחור ובחורה אוהבים אחד את השני, אבל כל יומיים יש להם מריבות. לא יודע, כל שעתיים היום זה כבר. מתווכחים כל הזמן, כל שטות מריבות. אם אתה רואה שעכשיו אתה יצאת לשידוך ובאמת הבחורה מצחן בעיניך או שהבחור מצחן בעיניי גם מבחינת מראה, גם מכל הבחינות, אבל כל דבר מתחיל ויכוח, ראש בקיר, עקשן, תברחי מהבן אדם, החיים שלך יהיו גיהנום, מה זה יעזור לך שהוא יפה וחכם? כל רגע בחיים כל דבר יהיה סקנדל וויכוחים ואת טועה ומוריד אותך ומשפיל אותך. מה את צריכה כזה בן אדם? יש אנשים, גם בישיבה הם ככה, 3 שעות מתווכחים, על שטות. אומרים להם, אבל זה ככה אמר רש"י, וככה כתוב פה, וממשיך ומביא, וכל היום אחר כך הולך הביתה, העיקר להראות שהוא צדק. לא אכפת לו מהאמת בכלל. צריכים לברוח מהאנשים האלה, להיזהר מזה. צריך שיקול דעת. אם רואים שאדם הוא בסדר, לפעמים הוא מתעקש על משהו. ברוב הדברים הוא מודה על האמת. אז גם צריכים לוותר גם. אפילו שאת יודעת שאת צודקת, מה אכפת לך? תעבירי. בסדר, אתה צודק, מכילה, סליחה. לא מדובר עכשיו על אחד שהוא כל רגע ורגע, אז מה, כל החיים שלך תהיה שק חבטות? צריך להיזהר, אני אומר לכם, בדברים האלה זה צריך גם הרבה תפילות והרבה בחיות.
כל תפילה, תן לי את הבחור המתאים, תן לי להקים בית ואמן בישראל, שלא ייפול בפח, תציל אותי מהחולי נפש, תציל אותי דברים שלא יודעים. היום משקרים אנשים בשידוחים, הם לא יודעים שהם ייתנו על זה את הדין. בשידוחים אין כזה דבר לשון הרע, חייבים להגיד את כל האמת. חייבים להגיד. דברים שהם לא מפריעים לשידוך, אסור להגיד. דברים שהם לא, שאיתם או בלעדיהם, זה השידוך יכול להיות טוב. לא רצים להרוס לבן אדם את השידוך, כן? אבל למשל, אדם היה מאושפז בבית חולים למחלות נפש 5 שנים. אפשר להחביא את זה מהבחורה? מי הפושע שיעשה כזה דבר? אני יודע, אז לכן אני אומר לכם, צריכים לדעת, צריכים שהיא תדע אחרי שהיא תדע את כל הפרטים, או שהוא ידע את כל הפרטים, ממילא, אז זה כבר בחירה שלהם. אמרו להם את הכל, הם לא יכולים לבוא, לא תעמוד על דם רעך. יש עוד שאלות לפני שנסיים? כן, יש שאלה ראשית. ראשית זה לאחרי השיעור, מה? רק לגעת אולי בנקודה של נשים, אני רואה הרבה נשים בבית הכנסת יושבות להתקלל עם רגליים אחת על השנייה. אני חושבת שזה עניין מאוד לא צנוע, ולפי בעלי שאלה לי שאפילו שבתורה או משנה כתוב שאסור לשבת כך, זה לא צנוע, זה לא... אסור לשבת רגל על רגל גם כשלבושים צנוע מאוד, נגיד עם סמלה רחבה עד הרצפה ולא רואים כלום, עדיין אסור. קל וחומר שזה החצאיות המודרניות המקולקלות של היום, שמיד איך שהיא מרימה את הרגל כל החצאית עולה ורואים את כל הרגליים שלה, זה כבר ממש השם ירחם, מחטיאת הרבים, כן? וגם אם היא רק עם אנשים, זה לא כבוד לשבת ככה מול הקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא כבודו מלא עולם, אומרים. אפילו מכירים את המעשה עם קמחית, שהיו לה 7 בנים, כולם כהנים גדולים. אמרו, מה היה הזכות שלך? אז היא אמרה, מעולם לא ראו קירות ביתי את גופי, את שערות ראשי. זאת אומרת, היא הייתה בתוך הבית לבד, צנועה, בגלל שהשם פה. אין אנשים, אבל השם כן פה. מה, אני עכשיו מסתובב לא צנוע מול השם? זאת אומרת, מדרגה של יראת שמיים, אישה צריכה להיות כל הזמן צנועה. אבל, רגע, אבל אם היא בעלה לבד, בסדר, אז יש מקומות שהיא לא חייבת להיות עכשיו לבושה, כן, צנוע עם בעלה וזה, בסדר, אבל בית כנסת, לבוא לבית כנסת ולשבת ככה זה לא כבוד, גם גברים, לא רק אנשים, וכמובן גם לא לדבר, הרבה פעמים אתה שומע מעזרת נשים צפצופים, כל התפילה, לא מפסיק כל פטפט ולדבר, במיוחד אם זה בתי כנסת גדולים, אני הייתי באחד המקומות בשבתון בארץ, לא אמנתי למשמע אוזניי. מלמעלה, מעזרת נשים, איזה הד של רעש היה, כל... אי אפשר היה לשמוע את קריאת התורה. סתם, באות לפטפט, מה זה פה? זה חתונה עכשיו? דברות בחתונה מקשקשות. בבית הכנסת אדם צריך להיות, צריך דממה, דממה, כלום. לא לדבר מילה, רק באים, יושבים, לוקחים את הסידור, מתפללים, קריאת התורה, דממה. נגמר את התפילה, יוצאים החוצה. אם זה לא בדרך של הגברים, אם זה בדרך של הגברים... צריך להיזהר גם בצניעות, לא לעמוד בהם בשביל שהגברים יעברו דרכם. ואם זה הם בצד אחד והגברים, אז הם יכולות לעמוד בחוץ לדבר. אין בעיה, אין שום בעיה. כל עוד זה בגדר הצניעות. צניעות זה מעל הכל. הרבה פעמים נשים אומרות, אני מתפללת, אני מדליקה נרות, ואני זה, והשם לא שומע לי. אני אומר לה, טוב, איך את מתלבשת שאת זה? אז היא לא מתלבשת צנוע. אני אומר, את עומדת מול השם בבגדים פרובוקטיים. ואת מצפה שהוא יתקרב אלייך בכלל, הרי כתוב, הקדוש ברוך הוא וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. מקום שהדברים לא צנועים, השם לא נכנס לשם בכלל. איך בן אדם בא חושב שעל ידי שהוא יתפלל להשם בזמן שהוא ערום, זה יעזור לו במשהו. זה לא, זה צריך שיקול דעת. כבר באים לעשות את המצווה, צריך לעשות את המצווה כמו שצריך. לא רבע רבע חצי חצי, זה לא עובד ככה. אז זה נכון, זה נקודה, איך יושבים בבית הכנסת, לא רק בבית כנסת, גם בשיעור תורה זה ככה, כל מיני, אסור לשבת רגל על רגל, בשום, זה צריכים להתרגל, להפסיק את המנהג הזה, לשבת רגיל, צנוע, וזהו זה. זה דבר שצריך לשים עליו דגש. עוד שאלות, כן? רציתי תמיד לדעת, כבר דיברנו על ברוך אתה השם שלא עשה אני אישה. כן. כשאנחנו אישה, אנחנו אומרות את זה בלי שם מלכות. בגלל שלא תקנו לנשים להגיד בגמרא, אז אנחנו אין לנו את הכוח להמציא ברכות, רק חז"ל קבעו ברכות.
האם אנחנו רוצים להגיד ברכה שחזה לא קבעו, אי אפשר להגיד את שם השם. זה, לכאורה, זה אנחנו, כי אין לנו סמכות לקבוע ברכות. אז לכן אומרים ברוך שעשה אני כרצון. זאת אומרת, אנחנו עדיין מודים לך גם איך שאני, שאני אישה, שלא חלילה תחשוב. אומרים עם ברכה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. אני לא ידעתי שהאשכנזים אומרים עם שם השם, זה חידוש בשבילי. אני תמיד הייתי אומרת ככה, זה היה לי סידור של גברים, אני לא ידעתי שאסור להגיד. מה אומרים? ברוך אתה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שעשה לי כרצונו. זה מעניין, כי בשס, טוב, טוב, צריך לעיין בזה למה. אוקיי. לא נמלח עם המלאכים אצל הגברים. המהר"ל אומר את זה. כן, ש... לגברים השם נמלח נעשה אדם. אבל האישה נוצרה בלי הרצון. בלי שהוא נמלח עם המלאכים. רק עם הרצון שלו, הפרטי שלו. היא נותנת תשובה מאוד יפה פה. שמעתי את זה. היא בעצם תרצה לנו את השאלה. תשמעו טוב. למה האשכנזים כן אומרים? כי הם אומרים, הרי הקדוש ברוך הוא שברא את האדם, הוא אמר למלאכים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. זאת אומרת, זה היה מלאכה שהקדוש ברוך הוא התייעץ עם המלאכים ונתן להם סמכות. אז כן, אבל אצל אישה הוא לא התייעץ עם המלאכים. הוא עשה את זה לפי רצונו בלבד, בלי עצה של המלאכים, בלי שיתוף עם המלאכים. לכן הן אומרות, אבל זה רק מסביר למה הברכה היא שעשה אני כרצונו, אבל זה לא מסביר למה אומרים את שם השם. זה היא לא תרצה. היא רק תרצה למה הנוסח של הברכה הוא שעשה אני כרצונו. אבל השאלה אם אני בתוך ספרדים, אני אומרת את זה גם, אם זה נחשב לי שלא, תעשו את זה. תראי, אם את אומרת את זה, יש לך על מי לסמוך, אבל כל עדה צריכה ללכת במנהג אבותיה. מה שלמשל, האשכנזיות, הן גם מברכות על מצוות עשה שהזמן גרמה. אם אשכנזיה לוקחת לולב, ארבעת המינים, הם מברכים על נטולת לולב. ספרדי זה ברכה לבטלה אצלו. אז מה המחלוקת? אם האשכנזים אומרים שאפילו שזה ברכה שבמצוות עשה שהזמן גרמה שנשים פטורות, אז א', כל עם ישראל מחויב בכל זאת, זה לא רק עליי הברכה, זה בכלל על כל עם ישראל. ודבר שני, זה ברכה של שבח. כל דבר שמשבחים את השם, גם נשים שהן פטורות מן המצווה, מותר להן לשבח את השם. אלה ואלה דברי אלוקים חיים. מה שהפוסקים האשכנזים אומרים זה מאוד מאוד הגיוני, ומה שהספרדים כנגד אומרים זה גם כן מאוד מאוד הגיוני. שיבוא משיח נדע. זה ספרד. כן. ו... כן, אומר... בסדורים של אנשים זה בת ישראל, תגיד לשאול. כנראה שזה מחלוקת, כנראה שזה מחלוקת, אתם שומעים? כזה מחלוקת של הפוסקים, אם להגיד או לא, טוב, בסדר. אם יש מחלוקת בפוסקים, תדעו כלל. סימן שהוויכוח הוא 50-50. כי פוסקים הם לא אנשים טיפשים, זה אנשים הכי חכמים שיש בתורה, בין בזה אשכנזים, ספרדים או חסידים, זה לא משנה, כן? זה אנשים גדולים בתורה ויש להם הרבה שכל והרבה ידע. ברגע שהם חולקים אחד על השני, זה לא בגלל שאחד חכם השני טיפש. זה בגלל ששניהם כל כך חכמים, כל אחד יכול את השיטה שלו לשכנע. ואנחנו לא יודעים להכריע, זה רק השם יודע. הם הגיעו למקסימום של השכנוע. זאת אומרת, כמו שעכשיו באים שני אנשים שהם חלקלקים והם יודעים לדבר, הוא מדבר, שכנע אותך, הוא מדבר, שכנע אותך. הוא חזר, שכנע אותך. הוא ענה, אתה ככה טלטלה, יו-יו. כל היום, למה? כל פעם שזה יגיד את המילה האחרונה, הוא ישכנע אותך. אותו דבר פה, פה להבדיל, הם מביאים ראיות מהתורה, וגם הטענות הן הגיוניות. למשל, מה שהם אומרים, לברך על מצוות עשה שהזמן גרמה, כיוון שזה שבח. מה זה? זה עבירה? משבחים את השם. יש להם על מה לסמוך. באים הספרדים אומרים, נכון, אבל זה ברכה לבטלה, כי האישה היא לא מצווה. רק מה שמצווים חייבים. אם לא, איך ניקח סיכון להגיד את שם מלכות? הרי כתוב שלא תישא את שם השם לשווא. אם בן אדם ברך פעמיים על כוס מים, שהכל נהיה דברו, שאתה אחרי שנייה עוד פעם שהכל נהיה דברו, זה ברכה שאין הצריכה. מה הבעיה? אני משבח את השם. זה גם האשכנזים מודים שזה ברכה שאין הצריכה. הם בעצמם אומרים, ודאי, אסור לברך פעמיים על אותו דבר, כי זה הברכה השנייה, היא לבטלה. אלא מה רואים מכאן? שהם אומרים, זה שונה. למה? במצוות שאנחנו משבחים את השם, בכל זאת העולם מצווה, אפילו שאני לא מצווה, אין בזה בעיה. ברכות זה כבר משהו אחר. בכל אופן, זה ויכוחים מאוד יפים והגיוניים, ובאמת שהמשיח יבוא נדע את הסוף. רק עכשיו,
אין לנו את היכולת להכריע מי צדק, כל עדה הולכת במסורת פוסקיה, כן? את הייתה לך שאלה, כן. כן. רציתי לשאול בקשר לצניות, אם בחורה הולכת קצת לא צניות, היא נמצאת ברחוב, סתם, על פיפטי אבינית. כן. הגוי מסתכל עליה וגם היהודי, זה אותו דבר? לא, לא. יהודי יותר חמור, שהיא מחתיה יהודי יותר חשוב, יותר חמור. הגוי... אבל גם, גוי, גם גויים אסור להחתיא. קודם כל... היא הולכת, היא לא ידעת שהיא צריכה בצניות. אני מדברת על חילונית. כן, אני לא יודעת. אז קודם כל ככה, תראי, כל גבר שמסתכל על בחורה, יש לו הרהורים לא טובים, אם היא לא צנועה במיוחד, כן? ממילא אם היא גרמה שבאים הרהורים לעולם שהם לא צנועים, היא צריכה לשלם עליהם. רק מה, הרהורים של יהודי זה הרבה יותר חמור מהרהורים של גוי. הבנת? זה ההבדל. כאילו היא לא ידעת. לא ידע זה משהו אחר, אז עבירות שאדם עושה והוא לא ידע שהן עבירות, הקדוש ברוך הוא דן אותו הרבה יותר בקלות וביותר רחמים. רק מה? יש דברים שהשכל מחייב. למשל, יש הרבה גויים, לא דתיים בכלל, שהאישה מתלבשת כל הזמן צנוע. למה? זה לא מכובד, היא אומרת. סתם גויה, אני יודע, זה דוקטורית, מה? היא מתלבשת צנוע, היא לא אוהבת להתלבש פרובוקטי. היא לא מרגישה בנוח, גם אם תלך לים, היא מכסה את עצמה עם משהו. זאת אומרת, היא מרגישה את זה מהשכל, שהשכל מחייב. זה לא רק דבר שהוא דתי. למשל, אני שמתי תמונה בדף פייסבוק שלי, חוף הים באמריקה שנת 1900, לפני 115 שנה, שנת 1900. כל האנשים בחוף הים עם סמלות, כמו שהם מתחתנים, הרחבות האלה, מחוסות ככה, עם המטריות האלה הולכות בים, אין בכלל כזה דבר בגד ים. לא היה כזה דבר בגד ים בכלל. כל מי שהסתובב בחוף הים, גברים עם כובעים וג'קטים והכל, וכל הגויות היו לבושות פי עשר יותר צנוע מהדתיות של היום. כולם. מה רואים מכאן? זה קשר עכשיו, דעת לא מה, כולם שם היו חרדיות? הם היו גויות בכלל, חלק מהם מסתם לא מאמינות בהשם אפילו. חוף מלא אנשים. שמנו את התמונה הזאת בשחור לבן. להראות שלאנשים היה כבוד פעם, בלי קשר עכשיו דת לא דת, זה גם לא רק עניין דתי, זה עניין של כבוד עצמי. מה, אני אתן לך דוגמה, שההורים שלנו שהתקלקלו בארץ בתקופת קום המדינה, אלה שבאו נגיד משפחות דתיות לארץ והורידו אותם מן הדרך, אמנם הם היו חילונים, אבל היה להם קווים אדומים, לחילונים של היום אין את אותם קווים אדומים, בגלל זה גם לא היה הרבה גרושין אז. כשאני הייתי ילד, מי היה בכיתה שלי, היה רק אחד עם, עם מקרה גירושין שלו. 40 תלמידים, אחד גרוש. היום נכנסים לכיתה, מי כאן ממשפחה של גרושים? 35 מרימים את היד. דור אחרי, הכל, הרב הדרת סיפר לי, שהוא היה ילד, אנחנו מדברים על מעל 60 שנה קצת, שהוא היה ילד, הוא הלך ברחוב עם אבא שלו פעם, והוא אמר לאבא שלו בארץ, אבא, מה זה גירושין? הוא אומר, אבא שלו כל כך הזדעזע מהשאלה, התעלף, נתן לו סתירה באינסטינקט. מי אמר לך להגיד את המילה הזאת? איפה שמעת את המילה הזאת? הוא אומר, קיבלתי פחד מהמילה הזאת. אמרתי לאמא שלי, אמא, מה אמרתי? מה המילה הזאת שאבא כל כך כועס? זה היה מילת גנאי להגיד גרושים, גירושים. לא היו מזכירים את המילה הזאת בכלל. זה היה סוף העולם. היום? תוך שנייה, שהגירושים, I want a divorce. היד קלה על ההדק, אנשים מאבדים מהערכיות שלהם. זה לא רק בעולם החילוני שהם רק מדרדרים, גם בעולם הדתי והחרדי מדרדרים, לצערנו הרע. איפה קרה שבמשפחות חרדיות היה גירושים לפני 100 שנה? בקושי שמעו על מקרה אחד כזה בשנה. והיום זה עלה כבר, יש כמה אחוזים. לא יודע, 10%, 5%, 20%, לא יודע את הסטטיסטיקות. אבל המספרים גדלו. אז יש אומרים, טוב, המספרים גדלו בגלל שיש הרבה בעלי תשובה. אז אצל בעלי תשובה, אמנם הם שומרים עכשיו שבת, ותפילין, ותפילות, ותורה, אבל במנטליות הם עדיין חצי חילונים. זה גורם לגירושין, זה נכון מאוד. אבל זה רק היה תשובה, אם אצל החרדים אין בכלל גירושין. אבל המציאות שאצל החרדים גם, כמויות הגירושין הולכים ומתגברים. גם בעולם של חרדים מלידה, מה חסר? חרדים מלידה שהם 20-30 דורות של רבנים מתחתנים, אחרי שנה מתגרשים. כל הזמן זה קורה, שומעים על זה יותר ויותר. האנשים איבדו את הערך של החיים, לא מבינים מה זה נישואים, גם לא מכינים אותם.
הם בראש שלהם להיות למדן, שטייגן. היה בלקווד, הוא יושב בישיבה, מחזיקים ממנו, הוא למדן, הוא ממשפחה מיוחסת, לא מלמדים אותו להיות בן אדם. מה אתה חושב? כל הפלפולי סרק שלך וזה, מה, זה יביא לך חיים מאושרים? זה יעשה את אשתך שמחה? יש איזו בחורה אחת, היא באה לשיעורים שלי במקום מסוים שאני הולך מדי פעם, אני הולך לתת שם שיעור. היא התחתנה עם בחור ישיבה, ועלו לארץ, והוא שם אותה בין ארבע קירות בירושלים, אמריקאית, חרדית מלידה. הוא חרדית אשכנזייה והוא חרדי אשכנזי. שניהם חרדים. הוא שם אותה בין ארבע קירות והיה בישיבה, כמעט היא לא ראתה אותו שנה. היא נהייתה מדוכא, דיכאון, טראומות היה לה וזה. בסוף גירש אותה בביזיונות ולא שילם לה גם את הכתובה שלה. ועוד עד היום היא מתחננת לדיינים, נתתם פסק, לפחות שישלם את, את הקצת שהיה צריך שלם. מתעלמים ממנה כאילו היא אבק ברוח. זה מה שהשם מחפש, כאלה למדנים? איך אמר הרב עובדיה? הוא אומר, יש היום כאלה שקוראים לעצמם בחורי ישיבות, בני תורה, רשעים גמורים. הולכת איתו אישה, בחורה לשידוך, אומרת לו, רק תדע, אני לא רוצה פאה. אני רוצה כיסוי ראש מלא. רוצה שיא הצניעות. לא רוצה פאה. אפילו שיש מתירים פאות. הרב שלה מתיר לה, פאה צנועה, אין שום בעיה. בהלכה זה בסדר. אני לא רוצה, אני רוצה בדבר הזה להחמיר. היא אומרת לו מראש, הוא מבטל את השידוך. הרב עובדיה שהתנגד מאוד לפירות בכלל, אומר, זה בן אדם עם יראת שמיים, במקום לשמוח שנפלה לו כזו בחורה ביד, אז תקריב, אז היא לא תלך להראות את עצמה בחתונות. במקום לשמוח, אתה מבטל את השידוך? איזה מין היגיון זה? אני אספר לכם מה עשה, אני אספרתי זה כבר 100 פעמים, אני אספר את זה עוד 1,000, בלי נדר. כל כך חזק הסיפור הזה שצריך כל העולם לפרסם אותו. יש לי חבר טוב שיש לו בת צדקת. חבר שלי הזה, השם ברך אותו, הצליח מאוד בעסקים, הרוויח הון של כסף, עשיר מאוד. זה אדם טוב מאוד, יש לו מידות טובות, אשתו צדקת, אנשים ממש נחמדים, ממש משפחה מתוקה. איך אומרים? הלוואי על כל המשפחות להיות ככה. ויש לו בת אחת, מה זה צדקת? אמרתי תמיד ואני חוזר שוב, אם באים לבחור היום, אומרים לו תכתוב על נייר, מה היית רוצה מאשתך לעתיד להיות? אם תוכנית כבקשתך, מה שאתה כותב, אני השם חותם, נותן לך. אז היה שם אחד, רוצה שתהיה יפהפייה. זה הסדר היום. פעם היו כותבים יראת שמיים. היום רוצה יפהפייה. טוב, שתיים, גבוהה, גבוהה ורזה, ואני יודע מה, לא יודע, יש לו כל מיני, סדר, לונדינית, לא משנה, רושם. שלוש, עשירה, מלאה בכסף, יפה. ארבע, שומרת מצוות. חמש, יראת שמיים. שש, מידות טובות. שבע, תומכת, אוהבת. שמונה, שתהיה אמא טובה. תשע, לא חולנית, לא בעלת כל מיני דיכאונות וכאלה. בקיצור, הוא רשם רשימה, כל מה שרק בן אדם רוצה מאישה שיהיה לו, הכל. יש בבחורה, הבת של החבר הזה שלי, גם יפה, גם צנועה, גם חכמה, גם עדינת נפש, באה להתפלל נץ בשבת, מניין של נץ. כל המעלות, מדבר ליד גברים, נחבט אל הכלים, מדברת בעדינות, שיא הקלאסיות שאפשר. אי אפשר לייצר אישה יותר קרבה לשלמות מהבחורה הזאת. היא יוצאת לשידוך עם איזה בן תורה. הם יצאו שלוש פעמים, הכל היה בסדר. הוא מצא חן בעיניה, היא מצא חן בעיניו, הוא גם כאן דם משפחה, כנראה, לא יודע בדיוק את כל הסיפור שלו, אבל צוב. אחרי שלוש פעמים, הכל כבר נראה טוב. היא אמרה לו שהיא לא מוכנה לנעול נעלי עקבים גבוהים. בשום מחיר, לא חתונו, לא כלום. היא לא רוצה את העקבים האלה, שנשים ככה הולכות, היא לא רוצה עקבים. בגלל צניעות. שמו כן, בגלל צניעות. צניעות, ודאי צניעות. הוא ביטל את השידוך. בגלל העקבים הוא ביטל את השידוך. שמעתם? התחל להגיד צדק, להגיד ברוך השם. ודאי, אני רק מראה לכם לאיזה שפל בן תורה בדורנו יכול לדרדר.
במקום להגיד לאח איך זכיתי בסוף סוף אישה שלא רוצה ללכת עם הנעליים הפרובוקטיות האלה, שלא רוצה להגיד לכם מי המציא את הלבוש הזה, את הנעליים האלה, כן? אלא מה? שכבר במקום להגיד סוף סוף צדקת אמיתית, לא בלוף, שום דבר פגם אין בה, לא בצניעות, לא בנעליים, לא כלום. מה אמר? ביטל את השידוך. אז מה קרה? השם נתן למלאך צדיק, מתוק, לב זהב, הכל פרפקט, בדיוק מה שמגיע לה. והוא, הייתי מוכן לשלם הון לראות מה הסוף שלו. אני מרחמת. טוב, כן. הנכון שאתם כל הבנות הולכות לבתי ספר, על הדות הקטרות, אתם מתחילות להיות עם שיער הסוף, או שיער חייב להיות קצר, ככה הם מתחילות לבנות את הלכות. כן. איך זה שהמורות שלהם, שבאות עם תאות, הן הרבה יותר ארוך מהשיער שהן חייבות להיות עם שיער קצר, שהן נותנות את החינוך. קודם כל, את נגעת בנקודה כואבת מאוד. המורות, הן צריכות להיות דוגמה לתלמידים, נכון? הרבה פעמים המורים האלה, הם עוברים על חוקי התורה וחוקי בית הספר. הבנת? אז בואו אני אגיד לך כמה דברים. יש כאן בתי ספר, לאו דווקא כאן, בכלל בעולם החרדי, שעושים עוול גדול. בקבלה עושים עוול גדול. יש בתי ספר שאם אישה באה והיא לא מוכנה לשים פאה, היא רק שמה כיסוי ראש, לא מקבלים את הילדים שלה לישיבה של הבנות, בגלל שהאימא היא לא מוכנה לשים פאה. אני שואל אתכם שאלה, יש איזה חיוב בעשרת הדיברות שחייבים פאה? מילא, מותר, אסור, עזבי עכשיו את הוויכוח. נגיד שמותר, אבל יש אישה שרוצה 100% מחוסה, לא רוצה פאה. הרי כל טיפש יודע שפאה יותר מושך את העין מכיסוי לגמרי סגור. וזה כולם מבינים. רק מה, נגיד שזה מותר, היא לא עוברת שום עבירה, הכל בסדר. אבל לחייב את הדין ככה, יש עוולה יותר מזה, בת של אמא כזאת צנועה, לא רוצים לקבל אותה, זאת אומרת, אנחנו בסדר יותר ממך. מילא, לא נשווה, פאה אותו דבר, כיסוי ראש אותו דבר, בסדר. אבל להגיד שפאה זה מותר וזה זה, זה לא טוב, זה גנאי, זה עוולה שהיא זועקת לשמיים. אלה יכולים לחנך ילדות, אני שואל אותך, אין להם גרם של יראת שמיים. זה דבר אחד. עכשיו המורות המגונדרות האלה שבאות עם חצאיות קצרות וצמודות ועם פאות כאלה מסולסלות וארוכות, אסור לתת להם להיכנס לבית הספר בכלל. לא רק לא לתת להם ללמד ילדות, מה שהם ילמדו 1,000 שנה בתמונה אחת הילדים מתקלקלים מהם. אין מציאות שבחורה שההורים שלה צנועים ואימא שלה באמת צנועה עם פאה סולידית והכל, ומקפידים מאוד על הצניעות בבית, שהיא תלך לבית ספר המודרני הזה שמעסיקים כאלה מורות, והמורה תדבר על צניעות ועל רבקה אימנו וכל זה, והיא באה עם כזו פעם סולסלת וחצאיות כאלה קצרות וצמודות כמו שהרבה מהן לובשות, והבחורה הזאת היא תשמע לשיחות ולא לאיך שהמורה שלה נראית. תמונה אחת מבטלת 1,000 מילים. תראו, בפרשה של היום, מה ראינו היום? פרשת חיי שרה, ראינו שאליעזר הלך, הביא ליצחק שידוך, ושרבקה ראתה שיצחק בא מרחוק, נכון? הוא ראה שערה של גמלים, כתוב, שהיא ראתה אותו, מה היא עשתה? מיד כיסתה את עצמה בצעי, היה לה רדיד, היא כיסתה את עצמה לגמרי, שלא בטעות היא צעיף? לא, לא, צעיף, כיסתה את עצמה, שומעת? היום העולם הפוך, היום בחורה שהולכת לשידוך, אפילו שהיא בדרך כלל צנועה, היא שוברת את פורצת גדר. פתאום עושה כל מיני, אני יודע מה, היא חושבת שעל ידי זה השידוך יהיה לה טוב. היא לא מבינה שבדברים האלה, אם הבחור ירצה אותה, זה לא ראיה טובה. ההפוך, בחור טוב, הוא מאוד ירצה שאשתו לעתיד תבוא לשידוך 100% צנועה. בדיוק כמו שהיא כל יום. לא שעכשיו היא באה לפגישה, היא פתאום עשתה את עצמה, לא יודע מה. אבל אז היה הפוך. אז שרצו להרשים את הבעל העתיד, מיד רצו להראות שאנחנו אקסטרה צנועים. היום העולם נרכב, הכל הפוך. אז המציאות היא, מי אשם בזה? מנהלי הישיבות. הם צריכים היו להגיד למורת שמי, את לא מקפידה באורך הפאה או בחצאית ובדברים האלה, בבית שלך זה כבר לא בעל שלי, אני לא אבא שלך. פה אצלי בבית הספר את רוצה ללמד,
אלה הגדרים. יום אחד את מגיעה עם פאה מתחת לכתפיים, או עם חצאית שיושבים, היא לא מכסה את כל הברך, או כל מיני דברים שאסור אותם בהלכה, או שיש עליהם מחלוקת, באותו יום את מפוטרת בלי שום זכויות, תחתמי. זהו, בזה יפתרו את הבעיה. אז הבחורה, גם אם היא תבעה לו צנועה, לבית הספר היא תבוא צנוע. הבנת? יש כאלה מורות שמורות לאנגלית, הן בכלל חילוניות. אבל הם אומרים להם, את חייבת לבוא לכאן לבושה עם חצאית וזה וזה. לקלינינג ליידי, החסידים פה לא נותנים להיכנס לבית, אלא אם כן הם יבוא צנוע. הם לא יכולות לבוא עם המכנס הקצר או עם הטייט שהן לובשות בפורטו ריקו. זה לא אותו דבר. Over here, amiga, you have to be a rabbitsen. הבנת? והן באות, תראו אותם איך הם לבושות אצל החסידים, הגויות. למה? את רוצה עבודה? אצלי את הולכת לפי מה שצריך, לפי התנאים של המקום. אם יהודי ייכנס למסגד, יוריד נעליים או לא? לא. יוריד? בטח יוריד. לא יוריד, יקרתו לו את הראש, מה לא? יהודי עכשיו נכנס למסגד, הוא ייכנס שכל הערבים הורידו את הנעליים, הוא ייכנס לנעליים? לא ייכנס, הוא מכבד את המקום, נכון? הוא יוריד את הנעליים. אני פעם הייתה לי דירה במנהטן, מכרתי אותה לקוריאנים. עכשיו אני לא ידעתי את המנהגים של הקוריאנים. אז אחרי זה היה איזה משהו לסדר בבית, הם רצו שאני אבוא, יראה להם. אז אני באתי להיכנס. דירה שלי זה היה עד לפני שבוע. נו, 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 נו. הם לא נותנים להיכנס לבית עם נעליים. זה משהו... מנטליות. הייתי צריך להוריד את הנעליים. מה אני עכשיו אעשה? הורדתי את הנעליים. גם היא יכולה לקצץ את הפאה או לקנות פאה קצרה בשביל בית הספר. היא רוצה להרוס לעצמה את העולם הבא אחרי שהיא חוזרת הביתה, בסדר, אז מה אנחנו יכולים לעשות? רק להצטער על זה. אבל בבית הספר היא חייבת לבוא 100% לפי כל הגדרים של ההלכה. לא מדברים ששנויים במחלוקת, אפילו יש, מצאו איזה מישהו שמתיר. מעניין, העולם הזה יגידו 1,000 פוסקים אסור. אחד אומר מותר, ישר כולם רצים לאחד הזה. ומה עם האלף שאמרו אסור? אתה לא רועד? אולי בסוף תתברר שבאמת טעית, וכל החיים שלך היה על קרן הצבי. בזה לא מבינים. אבל בדבר, זה המציאות. עוד שאלות לפני שנסיים? הנה, כאן. בוא נגיד על הפאות בבית ספר ועל המטפחות. הרבה פעמים אני יושבת בוועידות של בתי ספר, כן להכניס, לא להכניס, אני צריכה לתימנים שיכניס אותם. זה לא נכון שלא מכניסים בגלל פאה. בכל בית ספר פה יש מספיק מטפחות ומספיק פאות. יש הרבה סיבות. זה קרה לה? רגע, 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 אני אחבר רגע את המצלמה ואני אגיד לך באיזה בית ספר זה היה. פה לכמה אנשים שזה קרה. אני אומרת לאנשים, תסמכו. איזה בת רוצה להיות בבית ספר שהאנשים לא רוצים אותה? אנחנו לא רוצים, אז תלכו לבית ספר אחר. קודם כל, אני אסביר לך מה. ואם כל הבת ספר יהיו ככה, אז לא נשלח את הילדים לבית ספר בגלל שכל הבת ספר... מן השמיים היא תתקבל בבית ספר הכי טוב ובסופו... זה לא כל כך מדויק. רגע, אבל למה... זה לא כל כך מדויק. למה אני מגיעה למונות, אבל אני לא יודעת... טוב, יש כאן שאלה. חבר'ה, יש לנו שתי דקות. שאלה אחת ושאלה אחרונה. רגע, נו. אז בוא נגיד, בחורה מתאמת עם צניעות, הכל 100%, החצאית, החולצה, זה, אבל עדיין מסתכלים עליה. זה לא... היא פטורה מן הדין. היא פטורה מן הדין. אם היא 100% בגדרי הצניעות, מותר ללכת ברחוב. אם מישהו יסתכל, היא פטורה. אבל אם היא גרמה שיסתכלו על ידי לבוש לא צנוע, היא חייבת בדין. כן. לא כולנו הרי יכולים ללכת לישיבה או למדרשייה. יש אנשים שכרגע חיים במציאות מסוימת, יש להם עבודה, לימודים, קולג'. מה עושים במצב שאתה בסביבה של גויים, בסביבה של אנשים שלא שומרים? איך אתה יכול... אתה כרגע לשמור על עצמך ו... יש רק דרך אחת, בסביבה של גויים צריך כל הזמן להקשיב להרצאות, כל הזמן, אם זה אפליקציה, באוזניה, או באוטו, או באוטובוס, זאת אומרת, הגויים עושים את הנזק שלהם. את יושבת איתם בכיתה, את הולכת לאוניברסיטה, את נכנסת לקפיטריה לקנות איזה קפה, כל הזמן יש את הנזק הזה של העולם. מה מאזן את זה מיד?
שאת מקשיבה כל הזמן לשיחות מוסר של דרשנים טובים, לא דרשנים שזה כוסות רוח למת, כולכם צדיקים, הרי בהבטיח, אין לכם מה לדאוג, לא לשמוע כאלה דרשנים, הם מאבטים את התורה. דרשנים שמדברים מוסר אמיתי, ככה צריך וככה השם רוצה וככה כתוב ברמב"ן, דברים כאלה שמזעזעים את הלב לחזור בתשובה, ממילא שאת רואה את הגויה לידך, את נגאלת ממנה. לא רק שאין לך איתה שום דבר משותף, את לא רוצה להתקרב אליה בכלל, אבל אם את לא מקשיבה, מתחברת לתורה, ואין לך תמיד איתך ספר, שאת מסמנת לך דברים וזה, ואת שקועה בפנים, את נופלת, אין מציאות. אנשים נופלים בגלל הדברים האלה. צריכים מנגנוני הגנה. כשאדם עובד בסביבה שאסור, שהאזור שם הוא לא טוב, אם הוא לא שם לעצמו להתחיל את היום עם לימוד תורה, בין הפסקה להפסקה. אני, יש לי אנשים שהם במקומות הכי נידחים בעולם, אין בית כנסת שם, אין רבנים, אין כלום. אומרים לי, אני רק מהדרשות שלך מחזיק פה מעמד. אם לא, אני מזמן הייתי נהיה גוי פה. רק זה מה שמחזיק אותי, אני כל יום שומע 2-3 דרשות, זה הלימוד שלי, אין פה עם מי ללמוד, אין כאן כלום. וזה מחזיק אותם שומרי מצוות וכו'. למה? זה הכוח של המוסר ושל התורה. אין מציאות אחרת. אם האדם הולך למקום של גויים, והוא לא שומע שיעורי תורה, הוא מתחיל לשמוע את המוזיקה שלהם, סרטים מסוימים שהם שמים לו, הוא מדבר איתם והשפה שלהם היא לא נקייה, סופו של דבר הוא נהיה כמותם. זה המציאות. טוב, רבותיי. רגע, מה השאלה? יש פה שאלה שאתה? אני רוצה לשאול משהו. כן, כן, נו. אתה אמרת שכאילו אנחנו צריכים למחוק את כל העולם, העולם הבלוף שבאנו ממנו. כן. עכשיו, אם בעולם הבלוף נשאר משם, נגיד, לדוגמה זוגיות, איך אני יודע, נגיד, שהזוגיות הזאת זה הקדוש ברוך הוא שלח לי? במקרה שלך זה זוגיות טובה, אל תדאגי. הלאה. כן. איך יודעים? איך יודעים? באים לרב, באים לרב, מביאים את הבחור שידבר איתו ויראיין אותו, והוא יודע, מכיר את הבחורה שהיא באה לשיעורים שלו, והוא יגיד להם בסוף, אתם מתאימים או לא, לטובתכם תתחתנו, לטובתכם אל תתחתנו. צריך עצה של אנשים מבוגרים, יודעי ספר, יודעי מידות, יודעי תורה, אנשים הגונים שאכפת להם מהציבור, לא עושים את זה של כספים ושל כל מיני דברים, שהם נותנים עצה לשם שמיים, והשם עוזר להם לתת את העצה המתאימה. ויש כאלה אנשים, ברוך השם, אנשים שנותנים עצות טובות. כן. יש דבר כזה אמיתי שצריך להיפגש עם מלא בחורים לפני שכאילו נפגשים האחד, נכון? אין כזה דבר, זה סתם המצאות. הוא אמר למחוק 90% מהדוק טוב טוב לפני שאתה תדעו. זה לא נכון, בודקים כל מקרה לגופו של עניין. לא חייבים לצאת עם 20 גברים כדי לבחור אחד מהם. לא, יש כאלה אומרים, כל שידוך מזרז את השידוך האמיתי שיגיע. זה גם המצאה, זה סתם שטויות. מי המציא את השטות הזאת? אולי זה מנחם את הבן אדם. הנה, עשיתי עוד צעד קדימה. זה ודאי שנחשב איסורים, זה כן. זה ודאי נחשב בגדר איסורים שמחפרים את האבונות. אם הולכים לזיווג סתם, וכל הפגישה הייתה מלכתחילה סתם לא שייכת בכלל, אז ממילא זה איסורים שמורידים מהאבונות, אז ממילא זה מזרז את הזיווג, כי עכשיו יש פחות עבירות, כי האיסורים ניקו את זה, כן. אני אומרת, יש מצבים עכשיו שהבעלות תשובה, שברוך השם מתחזקות יותר לשידוכים, אז פתאום מגיעים הרבנים, רבניות, שטחנים, שטחניות, שאיך שאה, כבר בחור אחלה, זאת אומרת שאומר יופי, יש לי בחור בשבילך. אז אתה אומרת, צריך לשאול, לברר, לבדוק. לא, לא, מה צריכה? זה טוב לך, זה טוב לך. לא, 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 אסור לשמוע בכל השטחנים. אז שטחנים הם לא רבנים, שטחנים הם לא מבינים, הם רוצים לעשות סגירת עניין. או שזה בשביל כסף, או כבוד, או בשביל מצווה. יש כאלה לשם שמיים, לא רוצים כסף. אוקיי. בכל מקרה, יכול להיות שהם מתכוונים טוב, אבל הם לא יודעים לתת עצות נכונות. אסור להתחתן מלחץ. אסור לשמוע לאף אחד שלוחץ. בחורה שיוצאת עם בחור, במיוחד בעלות תשובה, אצלם זה הרבה יותר קריטי מחרדיות מלידה, חייבות שהבחור ימצא חן ביניהם מבחינת יופי ואסתטיקה. שלא יהיה מסריח, שלא יהיה נודף מנורח לא טוב, שיראה טוב עבורם, חלק כואבות רזה, חלק שמן, כל מיני דברים כאלה שהוא מתאים לה מבחינת גבר. לא רק צדיק, הוא יכול להיות גדול הדור, אבל אם היא נגאלת לעמוד לידו, מה זה, היא תסבול כל...